Oh my god, Ran רשם more mind flare. מה אתם מפחדים מפיוני מיינד פליירס? אנחנו אוכלים אותם פה ברקפסט. אוקיי, אז אם תסתכלו על השידור אתם צריכים מסוגלים לראות את המפה ואני אשלוט על זה מדפדפן אחר כדי ש... כדי שאני אוכל לשלוט על זה. אז אם למשל אני מעביר את כולם... תכנס לשתי דפדפנים שרק באחד אתה תראה לנו את המפה. אחד הוא מראה לנו, אחד אנחנו רואים דרכו, והשני ערן נושא דרכו. אחד זה read only. שור. רגע, אתם לא... מה... מה? אף אחד לא מצליח להיכנס למשחק של ערן? אי אפשר להיכנס. לא, אי אפשר. יש לו בעיית אינטרנט. לאינטרנט שלו יש בעיות. לא, אז אני... הבעיות שלו יש אינטרנט. אני תוהה איך אנחנו מבצעים את השיחה הזו. לא, הוא מצליח להתחבר, אבל דרך האינטרנט של הטלפון שלו, אבל אין לו פורט פורוורדינג. כן, זהו, פורט פורוורדינג. הבנתי. טוב, אז אני שומע יחסית מאוד חזק את הקול של המים. אתם מסוגלים להתחבר לשידור ולראות? לצפות ביוטיוב כאילו? ביוטיוב, כן. אני שם את השידור גם כאן. אני שם את הקישור בכל פעם שאני אומר את זה. איזה שידור? רגע, מה? רגע, הוא שם שידור, אני לא רואה איפה הוא שם שידור. באדברטייז, ב-IGT אדברטייז. כן, הכי קל לי דרך האדברטייז. אוקיי. רגע, אנחנו אמורים להיכנס לאדברטייז? כן. כן. אפשר לראות אותנו ואת המפה. כן. מדברים על אנאונסמנט? לא, איפה האדברטייז? לא, IGT אדברטייז. שנייה, זה בטוויץ'? לא, זה לא בטוויץ', אני שדר ביוטיוב. סטרים, סטרים אלמנט, הנה. אוקיי. תראו, אני רואה אותנו. אוקיי, אני יודע איפה אנחנו, אוקיי. אוקיי, נפתח את זה על המסך השני רגע. אז יש ככה עושים את זה במיוט אם אתם לא רוצים. אקו. כן, אני לא רוצה לשמוע את עצמי אלף פעם. פעם. אקו, אני שומע את ערן, את שחר מדבר וזה, זה נהדר. כן, זה בדיליי קטן. כן. דיליי קטן. תשתיקו את יוטיוב. תשתיקו. זה מה שאני עשיתי. כן, נשתקנו כבר, אנחנו מדברים על מה זה היה לפני ההשתקה, ערן. אוקיי, אז רוצים להגיד מה היה הפעם הקודמת? נראינו במקרים הקודמים, בריכה מתולעת, שבעקבותיה היא ברחה מאיתנו. נכנסנו למבנה של המיינד פליירס. פליירס. אותו דבר. אחרי שדיברנו איתם, מצאנו את החדר שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אחרי שחיפשנו וראינו גם שער על הדרך, שגילינו איך פותחים, אבל בסוף לא עברנו ממנו, כי הוא יורד למטה. ובחדר הזה יש מין תאים מוזרים, ארונות, שנראים כאילו הם מתאימים ליצור אנושי להיכנס בהם. שלחלקם יש אור אדום ולחלקם אין אור. אבריל הצליחה בכוח לפרוץ את שני סוגי הארונות ולראות שבאלה עם האור הם נראים כאילו הם פעילים אבל אין שם כלום ואלה על הרצפה הם לא פעילים, יש בהם כל מיני טנטקלס מוזרים ומכשירים שנועדו לשמור מישהו שם, פשוט. בהמשך מצאנו חדר נוסף ששם היה כמה מיינד פליירס, אני לא זוכר אם הם מתים או חיים, אבל היה שם עוד... כולם מתים. היה שם עוד מבנה לא כזה. לא פגשנו חיים עדיין. זהו, so, כל המיינד פליירס שראיתם בינתיים מתים. כן, אז החדר הזה היה נעול, ומאחוריו היו עוד קודים, ושם אחד מהם היה לו אור ירוק, מספר מהם היה אור ירוק. את זה ראה אברוס, דרך כלו האצילי שנאבד בקרב בפעם הקודמת. שוב. שוב. אחרי שניסינו לעשות לתולעת קייטינג איתי למסדרון צר, כדי שאברוס יוכל לקלו אותו במיקרוגל, שיר הפעילה את המיקרוגל לפני סגירת הדלת, כמו שעושים בדרך כלל. והתולעת החליטה, לא, זה כואב, אני בורחת, ביי. וכאן אנחנו נמצאים. ערן? כן. בגלל שאנחנו משחקים דרך D&D ביונד הפעם, אתה יכול לשלוח לי כמה חיים יש לי ובאיזה ספלים השתמשתי, ואם יש יכולת שהשתמשתי בהם? בטח, בטח, בטח. כן את זה? כן, כן, אני צריך לראות גם אצלי את ה-HP ואת הספל פוינטס. אוקיי, אני יכול להראות לכם. אבל דבר ראשון... באמת שאני מעדכן בשניהם לדעתי, אז אני בסדר.
דבר ראשון, אני רוצה באמת להגיד לכל מי שאולי צופה שאני מתנצל על הסטאפ המוזר. הכבל אינטרנט שלי שעובר דרך הקירות התקמת או משהו. בינתיים אני אבוא לתקן זה מחר, אבל בינתיים אני עובד דרך הטלפון, ומשום מה פאונדרי לא אוהב את הרעיון הזה. אז פה אנחנו נמצאים. חבר'ה, תפיץ, פאונדרי לא אוהב טלפונים. למען האמת זה תמיד הייתה בעיה. חבר'ה, תזכרו לעתיד, פאונדרי לא אוהב טלפונים. אוקיי, אז זה רגנר. אני צריך לסדר את הסטאפ שלי. אני צריך להתאמץ כדי נפתח את זה. אני צריך באמת שלושה מסכים לחיים. למה שלושה מסכים? כי אני רוצה לראות אתכם, לראות את המסך ולראות את D&D Beyond. נו, אז שים את המפה, שים את יוטיוב במקום הדיסקורד, כי אתה גם ככה רואה אותנו במפה. אתה לא צריך את הדיסקורד. אני אחלק את אחד המחשבים לשתיים פשוט. נראה לי רצדק, אני אעביר את המסך השני לפה במקום הפרצופים שלכם. כדי שאני יכול לראות אותו. פרצופים היפים שלנו. אני רואה אתכם פה דרך אובייס. כן. ואני רואה אותנו דרך האתר. ערן, אתה יכול לשלוח לי איזה לחשים? הנה הוא. הנה, ספל. אני רואה שהוא מראה, אבל אני לא רואה מכאן בכמה ספל פוינטס השתמשתי. ספל פוינטס? סלוט. השתמשת באחד מדרגה 2 ואחד מדרגה 4. וזהו. באמת? זהו? כן, רגנר בפעם הקודמת שמר על הלחשים שלו. יפה. כן. רק חבל שאני לא זוכר בדיוק מה הכנתי. אתה יכול לראות. היו מין לחשים שהכנתי פה ושם. תראה שנייה מה רואה איזה לחשים. ספור את התוכנית שלנו, אני קורא לה... איך קראנו לתוכנית שלנו? שיט. אברוס הוא ב-57 ו... ניצל רגע קסם 1 רמה 5 קסם 1 רמה 3 ואני לא רואה מבוזבז מ-5 ובליידסונג 1 כן מבוזבז לי מ-5 כי בזבזתי על ה-Wall of Force שהלך כפות נכון, אוקיי, אז נוריד מדרגה 5 אתה לא חייב, אם אתה לא רוצה אני לא אתנגד ו... אבריל ב-62-137 ואני לא רואה ריסורסס מנוצלים גם היא שומרת על הדברים שלה I'm not raging ושיר ב-78 מתוך 80 7 מתוך 9 סורסרי פוינטס 55 מתוך 57 ספל פוינטס 7 מתוך 9 ולא 55 אוקיי כן כן. השתמשתי אז בהרבה. תזכרו גם ש... אין לך הרבה אמרת. כן, היה לי 60 ומשהו מוזר. אחי, יותר נחת כל הלילה. כי לא ישנת כל הלילה. כן, בסדר. לא, השתמשתי בהרבה, אל תשכח. אוקיי. וגם, אל תשכחו שעל רגנר יש... יש פרידום אוף מובמנט שהוטל לפני 20 דקות זמן משחק. נכון. המטאטא גם אצלך רגנר, דרך אגב. איזה יופי, תנק יו. כן, אברי שומעת על החשיבה. אגב, אלעם, אתה צריך להוריד קצת את המצלמה. השם שלך בדיסקורד, הפנים שלך עליו, לא רואים אותך. כן, רואים את השם שלך ומתח. גם אלון, אתה יכול לשפר קצת? אני חושב שהיחידה שבאמת מקפידה על זה ועושה את זה כמו שצריך זה אלה. אני אשתדל. עכשיו אנחנו שחקים עם החזה של אלעם? אני צריך לחכות כמה שניות לראות איפה הוא מתפקס. כן, גם אני, קשה. בסדר, אוקיי. טוב, אז כן, פחות או יותר 9 זמן משחק. מה אתם עושים? שנייה. כן, כל מיני לחשים עדיין פועלים. אוקיי, אז אנחנו רוצים להמשיך דרך הדלת הזאת, לא? לא, אנחנו רוצים להשתגר לאחד המקומות הנעולים. לא? אנחנו יודעים את המרחק, יש לנו... אברוס עשה את החשבון הזה כבר, וזה 200 פיט מה... כניסה פה למעלה. כאילו, אם אתה פותח את הדלת, אם אתה פותח את הדלת, ואתה הולך לסוף המסדרון,
200 פיט למעלה, קצת משמאל, יש חדר נעול. איך אני עושה נקודה? אני לא זוכר. רגע, למה אנחנו לא רואים את הגריי אאוט אריה שראינו פעם קודמת? כי סגרנו את הדלת. לא, מה שהיה בגריי, כאילו שנראה את רק את הלייאוט. אז אתם רואים, לצאת מהדלת, לצאת מהמסדרון, 200 פיט למעלה? לא, יש מהמסדרון, יש את הסוף מסדרון, ברגע שהגעת לסוף המסדרון, 200 פיט למעלה, ואז אני לא זוכר כמה שמאלה, אבל מספיק שמאלה אמור להביא אותך ל... שנייה, אלון. כאילו אבור עשידה את הכיוון, אני לא... אוקיי, אתם... אלון, על מה אתה מדבר? אתם לא רואים... אנחנו רוצים להשתגר לתוך אחד החדרים הנעולים, לא? השנייה, אתה מדבר על החדרים שהיו מצפון לאיפה שפגשנו את התולעת? כן. כן, אוקיי, יש שם נכון, היה שם את הפיצול שאמור להיות לנו גריי אאוט כדי שאני אוכל להצביע לך על המיקום? כן, אוקיי. הסיבה זה שאני אשתמש תכלס במידנייט בשביל להציג את זה, אז כל הדברים עדיין מוסתרים, אבל אתם יודעים... אני אשתמש בקלו, תביא לי את קלו. קלו שלי! שלי! השתמש באחת מהשאר הדמויות שלנו. רגע, למה לא רואים אותו? אמורים לראות אותו. למה שלא תעשה שייר ויז'ן לכל הדמויות שלנו, למידנייט, שמידנייט תוכל לראות דרך כולן? זה מה שאני עושה. הבנתי. ואז יהיה לנו גרייד אאוט, את האזור שאנחנו אמורים לדעת. אז בואו נעשה את זה ככה. אני... אני רואה שיש לי קצת דברים מוזרים עם ה-settings. left click to release, אני לא מבין שלא שומר דברים כאלה. אוקיי, אז אם אני אקח את הדמויות שלכם ונגיד אשים אותם פה וכאן, וראיתם גם את זה, ראינו, ראינו, היינו גם בתוך הפיצול פה. כאן עמדנו. אני לא יכול לסמן את זה. כן, פה מצאתם דלת נעולה, פה היה איזשהו מקום שלא נכנס אליו יותר מדי, ונראה לי זהו. לא, עלינו גם למעלה. איפה שיש את המערבולת האחרת? אנחנו יודעים גם מה יש למעלה. אחרי הגשר. אחרי הגשר יש למעלה. כן. עמדנו צפונית לגשר. יש דלתות נעולות ש... ראינו אותם. אוקיי, רגע. כן, או אם אתה הולך למעלה... את רציתי להסתיר כמה דברים שאני לא רוצה שתראו ככה סתם? אוקיי, אין בעיה, אבל... אוקיי? כאילו, אוקיי. אוקיי, כן. או תעלה למעלה. אנחנו יודעים ש... אני לא יכול להצביע, אבל בוא נגיד שכאילו באזור פה למעלה אנחנו יודעים שיש דלת, פה משמאל. אנחנו יודעים שרואים פה דלת, היה פה דלת ואמרנו שנשתגר אליה. עכשיו המרחק מתחילת, מסוף המסדרון שאנחנו נמצאים בו, עד לאזור הדלת הזאת הוא 200 פיט. זהו, אוקיי, ראיתם את שפה יש איזושהי כניסה ופה יש איזושהי כניסה. והמסדרון נמשיך. אז אתם עכשיו עומדים כאן. מה הרעיון? אתה רוצה להשתגר לאחד החדרים הצפוני, במסדרון הצפוני אחרי הפיצול, כן? כן. ימין או שמאל? זאת אומרת, אתה רוצה לעשות ככה. פחות או יותר. פחות אוקיי, קשה לשנינו, קשה לכולנו לכוון אחד מול השני, אז אני אניח שאברוס יכול לעשות בלי בעיה עם דיימנשן דור. אברוס מסביר לשיר איך זה ואיפה והכיוון וזה. אוקיי, אז שיר מצביע לשם, 3, 2, 1. כאילו אברוס יהיה בחוץ, כל השאר בתוך הבור, עם הבור מוכן לפתוח אותו, ואז שיר תשגר אותנו. אז אברוס ישר פותח את הבור ברגע שהם משתגרים. אירן, אתה יכול שוב להראות לי את ה-HP של שיר? רק את הטמפי HP אני צריך, שכחתי לכתוב לי אם נשאר? מינוס 12. לא, לא, טמפ, לא מקס. לא כתוב פה טמפ, אתה ב-80 מתוך 80. וואו,
להיות מינוס 12 בטמפורי 8 פוינטס? לא, אז... לא, זה... הייתי עם... הייתי... לא, רגע, יש פה משהו מוזר, הייתי עם ארמור אוף אגטיס. אה, הוא לא השתחרר? לא, הוא אמר שעה. זה כאילו משהו פה מוזר לי. אבל לא כתוב. אתה זוכר אולי מתי זה הוטל? כן, כשדי שנכנסנו לאזור. שיר נפגעה ממשהו? חוץ מקונפיוז'ן? האסיד בלאסט. אסיד בלאסט, אוקיי, סבבה, הכל טוב. כן, זה לא הגיוני ש... לא, לא, אסיד בלאסט, כן, הגיוני. הנזק נספר אוטומטית, אז אם יש לה מינוס 2. סבבה. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל חברים. אוקיי, so we teleport. יפ. טלפורט. רק בלי המיינד פלייר? כן, אנחנו לא צריכים לשדגר את המיינד פלייר, רן. אז, פוף. ואתם יודעים מה? תפחנו שני מיינד פליירס בכל מקרה. אני רוצה שכן, שרגנר ואבריל יגלגלו דקסטריטי סייבינג ת'רו. אנחנו בתוך הבור. בתוך הבור. אה, נכון, אוקיי. אז... אם אתה רוצה לאפשר לי לשגר יותר מאדם אחד איתי, אני אקח את זה, רן. אוקיי, אז... למה אתם לא מתמקדים? או, אהה. אה, זה גם מסדר את הזום שאני בוחר. אוקיי, זה טוב. נהדר. אז אתם מופיעים בחדר... המוזיקה עובדת בכלל? מאוד חלשה. שזה טוב. אז אתם מופיעים בחדר שהוא סוג של חצי סהר כזה. יש בו שלוש כיסאות ושלושתם נראים כאילו עברו עליהם ימים קשים. הם פשוט מכוסים בלכלוך ואיכסה ודברים לא ברורים. ועל אחד מהם יושב ככה זה אמור לראות. כן. כזה חמוד שאתם יודעים שקוראים לו גרימלוק והוא פשוט שפוך ככה בכיסא לא זז, לא מגיב, לא נראה כאילו נושם כי חצי מהגולגולת שלו חסרה ונראה כאילו גם רוב המוח שלו כבר לא שם. אוקיי, הוא כבר לא בעיה שלנו. Undead. לא רציתי לעשות אותו dead כי אז פשוט הפכת לו לכתם דם, אבל כי רציתי שתראו אותו, but yes. לא יודעת מה שתכוונתי. אוקיי, אני אפתח את הבור, דבר ראשון. ואז כאילו רגנר? שאתה עושה לו פוקינג עם החרב? כן, אז אולי נדקור אותו כזה צ'יק. כלום. כזה פוק פוק. האור שלו מאוד סמיגי, אז אתה צריך להתאמץ כדי לעשות איזשהו נזק, אבל הוא לא מגיב לזה בכלל. אוקיי, אני דוקר גם את הכיסא. הכיסא... שולף שיניים... לא. ידעת! Never trust the chair. It's always the chair. לא, הכיסא גם, כלום, פשוט כיסא. הוא נהיה כאילו עשוי מאיזה מתכת כלשהי שכנראה החלידה באיזשהו שלב. ו... מי שאחראי על זה שאנשים ישבו בכיסאות האלו, כנראה לא אכפת לו. הדלת הזאת נעולה, או שאפשר לפתוח אותה? אתם רוצים לפתוח אותה? שוב. תהיה מוכן לסגור. כן, the game is paused. אז כן, דלת נפתחת. אתם רואים את התעלה שזורם במים, וקצת הקול של... זה מתחיל לפחפך. תזכרו לי, למה השתגרנו לתוך חדר עם דלת לא נעולה? תסגור, תסגור, תסגור את הדלת. סוגר את הדלת. לא, תתן לפני שאתה מדבר. סוגר. יש תולעת, שיר אומרת. יש תולעת ענקית, אתה רוצה להריב איתה כל פעם? אני... התולעת די ברחה מאיתנו פעם אחרונה שנלחמנו איתה. אני לא חושב שהיא תהיה טיפשה מספיק להילחם איתנו שוב. סבבה, ואז היא תבוא ותזרק עלינו עוד פעם את הזה שלה, אנחנו נחטוף עוד מלא נזק, ואז היא תברח. ואז בסוף היא תנצח. בינתיים התולעת פולטת אור, ויש לה מידה מסוימת של תשישות. היא לא תנצח כל כך בקלות, כל פעם שהיא תעשה את זה אנחנו יכולים גם להגיב. סבבה. אבל למה לנו? כן, אבל למה שנשרוף משאבים? עוד פעם, כמו שאמרתי, אני לא מאמין שהיא תעשה את זה. פעם האחרונה שהיא לחימה בנו היא ברחה.
אוקיי, אז אתה רוצה... פשוט בוא נזהר. אז בוא תצא, ובוא נראה אם היא תוקפת אותך. פיין. בואו לא נצא. למה השתגרנו לתוך החדר בשביל לצאת ממנו? בשביל מה? בוא נעשה, בוא נעשה לעבור לחדר השני פה. אוקיי? לחדר ממול בלי להשתגר. בואו נתגנב לשם. אוקיי, בואו נתגנב לשם. טוב, רגנר פותח את הדלת ומתחיל לצעוד החוצה. רגנר, בשקט. קופף. למה אתה יוצא ראשון? אתה רועש. אני לא רועש. האמת, זה עדיף שהוא יצא ראשון אם הוא רועש. ככה, אם יתפסו מישהו זה רק אותו. נכון. ולא את כולם, הוא לא יכול להרוס לאף אחד אחר. אני יכול ללכת אחריו. אוקיי, אז רגנר גלגלי בבקשה... סלף. סלף? כן. אוקיי. בחיסרון. ברור שזה בחיסרון. תסיף לעצמך. תבקש את ברכתו של מורדין, כאילו... אופס. רגע, שנייה, בטעות יצאתי מזה. כן, רגע, כשאתה מגלגל זה מופיע ישירות לפאונדרי, לא? אה, רק אם זה פתוח. רק אם הפאונדרי פתוח. כן, טוב, זה מטומטם, כן, סליחה. כן, הכל בסדר. שנייה, זה לא גלגל, נכון? צריך גלגל... אני לא רואה את זה בלוג. אוקיי, אז הנה. זה לא גלגל לך. חקר יום, משהו מוזר. למה לא מגלגל? דרך אגב, אתם יכולים לעשות פופ-אוט? שיחת דיסקורד, רק למצלמות, פשוט לעשות לזה פין און טופ על פינה במסך. אוקיי. ואז זה יותר נוח. לא, אתה תמיד עושה את זה, אבל... כן. עושה את זה כמסך לקטן. אני שומר על זה איך שזה, כי אני צריך לשמור על האוברלי. כן, אתה לחסת סטלף? אני לוחץ, אבל... יש לך דייס רולים דולק? אז זהו, אני לא בטוח, קודם כל לא בטוח אם אפשר לכבות אותו, אבל הוא לא מחובר לכלום, וקודם הצלחתי לגלגל. כן, אפשר, אני רואה שגלגלת. טוב, אתה רוצה פשוט לזרוק פסרים או משהו? אני יכול לשלוף את את הפלוס של רגנר. שור, אני זורק שני קוף 20, כן. אוקיי. רגע, אתה לא זורק גם D4? שור, אני זורק גם D4. בוא נראה שני... מורדין! Help this old bones! מורדין, השתק את דפיקות הנעליים כדפיקות הפטיש. רגע, אולי קונט, אולי סימן R. וואלה, אם אני הייתי מורדין, הייתי עושה לך מינוס D4. אתה רוצה להשתיק את הפטיש? חצור! אוקיי. נכון. רגע, חמש, זה לא רע. 15 פלוס 1 D4. אתה מגלגל שם... כן, כי לא מצליח לי בזה. 4! אוקיי, 19 סטלף בחיסרון? הוצאת 4? הוצאתי 4 בגיידנס פלוס 15 בחיסרון. פעם הבאה אתה יכול לעשות אחרי הגלגול KH1 ואז הוא יגלגל ביתרון. יש לי אבל מינוס 1, אז... כן, אני רואה שכתוב 0. בסטל... נכון, עם ה... יש... נכון, אתה צודק. אין לך אתון ללקסטון ב-DDB כנראה. לא, זהו. נכון, אין לי את הלקסטון. 19. אוקיי. אז, רגנר יוצא לו החוצה. 19. פה בחוץ אתה שומע יותר טוב את קולות המים. יש מדרום לך את ה... היכל הגדול שבו כבר ראיתם, מלמעלה יש עוד היכל קטן יותר, ואני חושב שאתה יכול לשים לב ש... where are all my notes? אתה יכול לשים לב לזה שאיבדת את הפתקים שלך, רגנר. וואו! Why don't I have notes? הנה, עכשיו אני יכול לגלגל לדינדי ביונד, ביטלתי בינתיים את ה... אוקיי, ככה יותר. ביונד 20. כן, אז המים זורמים צפונה, איפה שאתה נמצא. אוקיי, אני אמשיך... יש דלת ממול, כנס לדלת ממול. אני יודע, באתי להגיד את זה, תודה. קופץ דרך הגשר? אני... כן, מסביב? כן, מהגשר, יש גשר אני רואה, אני אלך לגשר, עבור אותו ואלך לדלת. נראה לי ששחר התכוון לומר שהוא רגנר קופץ דרך הגשר ממול. כן, קופץ דרך הגשר שמסביב.
בדיוק. למה לקפוץ? יש גשר. פשוט, והדלת כאן פתוח, אפשר לפתוח אותה? אתה פותח את הדלת. כן. בואו נתמרכז רגע. אתה פותח את הדלת. מולך כבר אתה רואה עוד חבוב כזה נחמד. אתה יכול גם בקלות לשים לב שיש פה עוד אחד, וגם פה עוד אחד. אבל כנראה מה שיותר מטריד זה הבחור פה שיושב במה שנראה כמו איזשהו כיסא מלכות, רק סוג של יותר הייטקי ואלדריצ'י בו זמנית. על הקיר מאחורה יש המון המון קריסטלים בזוויות משונות, כל אחד מהם מקרין סוג של חיזיון אחר. אתה רואה, אתה יכול בשבריר שנייה להבחין במה שנראה כמו רחוב בתוך עיר, מה שנראה כמו גן, מה שנראה כמו החלק העליון של מגדל, מישהו מסתכל על פסל, כל מיני דברים כאלו מוזרים. אתה אפילו רואה מה שנראה כמו היכל של פונדק עם באר גדולה במרכז שלו. שלושת אלה הם מיינדפליירס, נכון? כן. אתה רואה גם שהגדול יותר מחזיק מטה ממתכת שחורה כלשהי, שמה שנראה כמו טנטקל, רק לא רק של תמנון אם הוא עבר עינויים כל החיים שלו, מסתובב סביב המתכת. They blast you as soon as you open the door. No they don't, they didn't know I'm coming because I was so stealthy. יש משהו שכנראה שכחת לגבי mind flayers. משהו שאנחנו לא ידענו לגבי mind flayers. או שאולי לא ידענו לגבי mind flayers. אבל אנחנו נכניס את כולם, כי זה מה שקורה. מעבר זה שקובעים לרגנר להתגנב, הוא מתגנב עד לצד השני. לבדו. כולכם הייתם פחדנים, אף אחד לא בא איתי, מה אני אגיד לכם? דיברתם, אף אחד לא רוצה לקטוע אתכם. לא נורא, הכל בסדר, זה יצא טוב. רגנר הוא מאוד טנקי. זה נהדר, הם בזבזו את הכל על רגנר. כן. רגנר הוא טנקי, הוא יכול לשרוד את זה. בדיוק. רגנר הוא טנקי, הוא יכול לשרוד את זה. רגנר רגע בזבז להם שלושה מיינדבלאסט. כן, והם לא יכולים לעשות לו כלום. הוא לא יכול להיות משותק. יש לו פרידום אוף מובמנט. תנו לי את הגלגולי יוזמה שלכם. גלגולי יוזמה? אתה לא יכול לגלגל את פרשה, מרן? אינישטיב. אתה רוצה שאני אעשה? כן, כן, גלגל לשיר, זה בסדר. זה מספיק שזה יותר לא. אז שיר... יש לי יתרון, אבל... נו, אני לא רואה בעיה עם זה שהרן לחץ לשיר הביא לי 19. מה שתגיד? זה יותר טוב מכל מה שגלגלתי לעצמי במפגשים האחרונים. אני גלגלתי 10? סופי 10. אני גלגלתי 20 TV, לדעתי זה מה שמגיע לי שתי קורות. טוב, שנייה. שחר, איך היית מגדיר את הקוין סייב של רגנר? איזה סייב? את הקוין סייב. קוין סייב, קון סייב, לא קוין. כמה טוב להציל את עצמו מפרס נאצ'רס. זה קונסייב? מה שצריך לזרוק? לא כזה טוב, יש לו רק פלוס 10 ביתרון, אבל חוץ מזה לא משהו. אז הוא יסלח לשיר על זה שהוא יהיה בטווח של הלחש. שור. זה גלגל לי אוטומטית ביתרון, ויצא לי 11. So I guess I will rage. אוטומטית ביתרון, וב-11. כן, מגלגל ביתרון כי אתה עושה רייג' על התור הראשון, אוקיי. רגנר, יש שם דלתות ברגע שהם כולם מתחילים להפציץ אותך. מחשבתית, בואו מהר חבורה של פחדנים, יש כאן מיינדפליירס לרצוח. יש שם דלתות או לא? יש שם מיינדפליירס, איזה דלתות? דלתות, דלתות, זה הדבר הכי חשוב ללחימה במיינדפליירס, דלתות. מה היוזמה של רגנר? 20. וואו. כן. יפה לך. כן, תנק יו. רגע. או פשוט תגיד במחשבה, אני לא רואה דלתות. לי יצא בגלגול 20 טבעי, וזה יצא 21.
נו, באמת. אתה לא מחשב את הפלוס אחד לאינישטיב צ'ק? שכחת את הפלוס אחד שלך, שחר. זה... כן, כן, לא עשינו אז את זה, כי זה עושה בלגן. בונה, הוא לקח קשה, שחר, את העניין של לגלגל טוב שאלון אמר לו אתמול? אתמול, פעם קודמת? מה קרה לך? אני לוקח דברים שאנשים אומרים לי ברצינות. אז. לא. מעניין, למה זה לא הביא לי את הפלוס אחד? אני לא יודע. יש לי את הסטון אוף גוד לק בתור הטיונמנט. המיינפלר הראשון פשוט עושה עליך מיינבלאסט. אוקיי. יאו. שור. יהיה, אני צריך לסדר את הטוקן קונטרול, כי הוא למטה. משום מה. וכאילו הוא לא שמר לי שום הגדרות. אלון, אתה הבנת למה צריך לשאול על דלתות? למה קשר לדלתות באמת? לא יכולים לשתק אותך כי הם לא רואים אותך? כן, כן, בדיוק, זה בדיוק אלון. אוקיי. אל תגיד בקול כדי שערן לא יבין. אני הולך להשתמש באסטרטגיה שלנו, הם סגורים בחדר קטן, אני הולך להביא עליהם צבא של מטבעות. רגע, זה 60 foot cone, למה הוא עושה את זה מוזר? זה כזה, הנה רגדר, הם יעזרו לך, ביי. ממש. מה הקוין סייב של מטבעות? מה הקוין סייב של מטבעות? אני שואל את אלה שמטילים את הלחש, הם יגידו. נגיד לך. פלוס... כפיפית קורס. פלוס אפס. טוב, אז רגנר תגלגל אינטליג'נט סייב. אינטליג'נט? כן, אם אתה בא, אתה עושה את הזה, אני עושה וול אוף פורס. או, 17. You are not stunned. אני לא יכול להיות סטאנד בכל מקרה, יש לי פרידום אוף מובמנט. רגע, אין פה שום הגדרות למה קורה אם מצליחים? זה אפילו לא חצי נזק? זה כמו הלחש שאני משתמש בו תמיד, ערן. הכל או כלום. זה הכל או כלום והוא לא צריך לגלגל בכלל. לא יכול להיות מצוטק, יש לו פרידום מובמנט. כן, הוא כן צריך לגלגל נזק. זה היה בשביל הנזק, אוקיי. אז גל של אנרגיה פסיונית שוטף אותך, עושה לך כאב ראש, כנראה לא יותר מדי רציני, אבל עדיין, וזהו. אוקיי. תחושה זה להיות מיינדפלייר שרואה פשוט גמד מולו לא אוקיי, טארגט, רגנר, הבחור הזה זז לכאן. משום אני לא צריך לסובב אותו. אני אוהב את הדיליי שאירן אומר, הבחור הזה זז מכאן, לא יודעים איזה בחור, לא יודעים איפה הוא זז. כן, אין לי מושג מה קורה, כי הבחור זז לכאן. הוא מטיל עליך לחש. מה, איך כולם, איך יצא לי 20 TV וכולם עדיין לפניי, מה זה? You are still surprised, they were ready for you. אני לא מופתע. הם ידעו שאנחנו כאן, אנחנו לא ידענו שהם שם. אני מעולם לא מופתע, ערן. אתה אלרט? No. Yeah, you're not alert. אתה יודע מה אתה צריך לקחת, אז ערן. שחר. צריך לקחת לרט. You need to be alert. You need to be alert. כן, אז מה ה... מה זה? Wisdom save, נראה לי? Wisdom save. עוד פעם Wisdom save? קודם זה היה אינטליג'נס. עכשיו זו. מה, כן, עדיף וויזדום. נכון, אתה צודק. רגע, גילגלת 16 באינטליג'נס, נכון? 21. באינטליג'נס, אני אגיד לך כמה גילגלתי קודם. אינטליג'נס, כן, כתוב אינטליג'נס סייב 17. אוקיי, באינטליג'נס גילגלתי 17, ועכשיו גילגלתי בוויזדום 21. אוקיי, אז גם אתה מרגיש סוג של כוח חיצוני מנסה להשתלט לך על המוח,
אבל you push it off, ואז... You shall not pass. ואז זה מגיע, ומסתכל עליך. אוקיי. והוא, מכיוון שהוא יודע שהדברים האלה משום מה לא עובדים עליך, הוא יטיל... מה? איך הוא יודע את זה? האם הוא יטיל סכין? לא, הוא לא יטיל סכין. הוא יטיל לבטייט עליך. עליי? הוא רוצה שאני ארחף באוויר? כן. טוב. קונסטיטושן! Yes, please make a constitution saving throw. שור. 29, זה מספיק? 29. May not be alert, but he is a rock. ואז מגיע... I stand my ground! תורו של הבחור צ'יק יותר נחמד. יש שם אחד ענק, וואו. כן. ולא יש כמה דברים מגניבים יותר. הלו. אני חושב... ש... רק לוודא שזה יעשה מה שאני חושב שזה יעשה. דברים? אוו, אני לא רוצה שזה יעשה דברים, דברים זה מסוכן. זה אמור לעשות דברים. או נו! דו סטאפ. דיין, יש להם הרבה יכולות. איפה הצלה של זה? רגע, אבריל השתמשה ביכולת שלה ליתרון לגלגול, נכון? כן, נכון. זה לא אומר שום דבר גם על סופרייז או משהו? כן, היא לא יכולה להיות סופרייז. כן, היא לא יכולה להיות סופרייז. נכון. כן, אבל מבחינתה האינקאונטר קורה מבחוץ. זאת אומרת, רגנר עוד לא הספיק להגיב. להגיד לכם ש... כן, אבל היא יכולה להגיב. לא, אבל היא יכולה להגיב בראש. היא שומעת, היא רואה... היא שומעת הטלת לחש, רואה גל פסיוני. מה אני יכולה לעשות אם אני שומעת מה שקורה ברור? כן, אז היא שומעת כל זה. אז היא יכולה להתחיל, אז יש לה תור, לא? היא יכולה להתחיל לזוז אליי. זה strength check. So make a strength check. אתה רוצה שאני רוק strength check? כן. אוקיי. You make a strength check, I will make an ability check. אוקיי. straight strength? כן. straight check? straight check. 12 22 ניצח אותך כמעט ניצחתי אין שום הוא לא לעולם חוסן למעט, כן, נעשה את זה כי זה יהיה משעשע אז הוא דוחף אותך אתה מרגיש שאתה פשוט נדחה מורם מהקרקע ונדחף אחורה ונופל לתוך המים אה, I'll be back! אתה תהיה גב? כן. כן. דרך אגב, אלה, תמיד יש לך יתרון לאינישיטיב, אם את עושה רייג' זה כדי לא להיות סופרייז. לא הפוך. לא. אני לא סופרייז, אבל... תמיד אם... אני עכשיו פתחתי את זה. תמיד עם יתרון, אבל... איך זה נקרא? אני צריכה להיכנס לזה רייג' לפני כדי להיות סופרייזד כי אחרת... פרנס אינסטינקט, כן כן אז היא ברייג' אמרה אני לא ברייג' כי עדיין לא התחיל התור שלי לא, אמרת שאת נכנסת ל... כן לא, אמרת שנכנסת לרייג' כלומר אמור להיות לך תור כן פרל... זה לא הגיוני, איך אני יכולה לדעת מראש שאני הולכת להיכנס לרייג' וככה לא נראה כן, זה קצת מבלבל, זה קצת מבלבל, אבל אני כן הולך to rule it as רגנר יוזם את הקרב, הם פועלים לפניו לפני שהוא מספיק להגיד משהו זה קורה ועכשיו רגנר צועק לכם המון המון מיינפלייר בלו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 בל
ייי. כמו שיש לך את המטטז. זהו.
אה, יש את המטטה עליו. יש לו את המטטה, הוא יכול לקחת אותו ולעוף. המטטה אצל רגנר עד סוף היום. אוקיי, אז כנראה שהם לא שמו לב לזה. רגנר שולף מהגב מטטה. פשוט חשבו שאני המנקה כאן. יש לו מטטה על הגב, הוא כזה רגע. למה לא הפעלת? נו, איך קוראים לזה? דיטקט מג'יק לוודא שאין לו חפץ קסום. אחד המיינד פלייר צועק לשני מחשבתית. שחר תוכל, אתה יודע. אוקיי, אז אני אומר לכם מיינד פליירס, אני לוקח את המטטה, לא יודע, פשוט... הבנתי, היוטיוב קפה לי כי עצרתי אותו משום מה. אז אני לוקח את המטטה, אף לכניסה למערה הזאת, לכניסה לחדר שלהם, של המיינד פליירס, ואני אטיל מרמה 6, אנימייט אובג'קט על 12. כמה אני רוצה לעשות את זה? תעשה זה גם, למה לא? 24 מטבעות. כן, אני מטיל את זה על 12 מטבעות כסף. אני מניח שיש לי ערן 12 מטבעות כסף, אם אתה רוצה את החודש. תגיד לי כמה יש לך. אני לא יודע, כי כאן בדינדי ביונד רשום לי 45 זהב. חילקנו לכם מטבעות כסף בתחילת היום. אני אתן לך, יש לי 27 מטבעות סילבר, הייתי אתן לך 12. סליחה, אתה לא יכול פשוט לעוף, you are restrained. מה? איך אני רואה? בלחץ. איזשהו כוח חזק פשוט מחזיק אותך מלזוז. יש לי freedom of movement, איך אני יכול להיות מוגבל? אוקיי, אתה צודק ואני טועה, ואתה לא ריסטריין, והוא כנראה יודע מזה עכשיו. מעולה. אז אני אעשה את מה שתכננתי, אני מטיל animate object, 12 מטבעות כסף עפים כזה לאוויר, ואני מצביע על המיינד פלייר הראשי, על הזה עם המטה, ואני אומר, לתקוף! הדלת סגורה. טיום, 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 טיום. אתה צריך לפתוח. מה, איך? הם סגרו אותה? כן. אתה צריך לפתוח? רגע, לפתוח את הדלת זה פרי אקשן, לא? פרי אובג'קט אינטראקשן. כן. אני מניח. מעולה, אז אני פותח את הדלת. בום, התפוצץ עליך. שולח את המטבע שלך פנימה. אני, כן, אני פותח את הדלת, אני זורק כזה סק כזה פנימה, הם אומרים, אוי לא, רימון, זה אומר להתפוצץ, ואז מטבעות פשוט טפים מהסק למעלה. קחו כסף! רגע, יש לאנימייטד אובג'קט בליינד סייט, נכון? כן. I don't think so. לא, יש להם בליינד סייט. יש להם, אני מוודא איתם. כן, יש להם. כן, תוודא איתם, תוודא איתם, תשאל אותם אם... שור, אני אומר לשיר שכן. ו 12 מטבעות זהב פשוט יתחילו ו לעשות טק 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 ולהתחיל לחורר את המלך הדיונונים. בתור בונוס אקשן אני משתמש בשביל לעשות להם קומנד. יש בליינד סייט. בונוס אקשן קומנד? כן. איזה בונוס אקשן you can mentally command any creature you made with this spell if the creature is in ta ta ta. אוקיי, אז כאילו זה אקשן להטיל אותו, ועוד בונוס אקשן להגיד להם מה לעשות. כן, ויש להם רייט-סייט 30 פיט. כן, ראיתי. ובתור בונוס אקשן אני אומר, תהרגו את התמנונים ותתחילו איתו, ואני מצביע על המלך התמנוני. אוקיי, אז 12. כן, 12, כי הייתה את זה ברמה 6. אז אם לא אכפת לך ערן להטיל את... אני לא חושב שיש להם אינישטיב משלהם, אבל אני לא בטוח. לא נראה לי שיש להם, אבל למה ההתקפה שלהם לא מסודרת? ההתקפה שלהם זה פלוס 8. אז 12 פלוס 8. כן, תעשה בבקשה 12 פלוס 8, ועל כל פגיעה זה 1-4 פלוס 4. זה מילי ופן אטק? זה מילי ספל. לא, מה שהם עושים. כן. זה מילי ופן אטק, ואמרנו... רגע... צריכים להיות מכוונים, דקסטריטי פלוס 4 ופרופישנסי פלוס 4. כן, אז זה יהיה לפי דקסטריטי סטנדרטי עם 1d4 בלאג'נינג דאמג' 1d4 פלוס 4. רייט, תמות. כן, פלוס דקסטריטי. אז 12 כאלה בבקשה שמתחילים לחורר אותו.
אוקיי, אז שוב, from the top. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, 11, 12. אין לך לגלגל מתקפה בבולק, קרן? למה? אוי, איזה נהדר. אוי, כמה קונצנטריישן צ'ק. הוא נכשל, הוא נכשל, אני ראיתי כבר את זה לא מזמן. פינג, פינג, פינג. זה המצב הכי עזוי, גמד פותח את הדלת, עמיד לנחשים שלנו, אף על מטתי חזרה אחרי שזרקנו אותו לתעלה, פשוט זורק עלינו מלא מטבעות שמתחילים לתקוף אותנו. מה לזה זה קורה בעולם הזה? אין שום בעיה. I will kill you single-handed. שאלה היא למה אתם רואים את ה-HP שלהם ואני לא, זה ממש מוזר. כמה מובמנט נשאר לי, ערן? יש לי 50 מהמטטה. כן, אז עוד 30? עוד 30. אם אני אף אחורה בדיוק, אני מגיע מעבר לצד השני? אם אתה אף אחורה בדיוק, אתה מגיע מעבר לצד השני. יופי, אז אני אף אחורה בדיוק. כן? אתה לא רוצה לתקוע אותם בחדר עם דלת סגורה ומטבעות? כן, נראה לי עדיף כש... אני לא חושב שאני יכול לסגור את הדלת, כבר היה לי פרי אקשן. בכל מקרה. סבבה. אני בכל מקרה צריך את התור בשביל שהמטבעות שלי יגיעו וייכנסו. בשביל שהמטבעות שלא יגיעו, ואז לסגור את הדלת עם מלא מטבעות כזה. כמו בסרטים הציורים שסוגרים את הדלת. ערן, אתה יכול לעשות קו שנייה של סרגל מהדלת אל קצה התעלה? לא, סרגל לראות מהדלת של המיינדפליירס לקצה התעלה. את שלי אני יכול לראות את הקוביות. כן, אני פשוט רוצה לדעת כמה שיר צריכה להתקדם. זה 15. לא, הקצה השני. מהקצה של הדלת שלהם? עוד 10, 25. לא, הבנתי, 25. אוקיי. 25, וזה אמור להיות 30 בקו ישר עם שיר הולכת 20 פיט למעלה. כן, סבבה. אוקיי. אני אסביר לך מה העניין פה. יש לי... אלון. יש לך בתורך איך לקטוח את זה, יש את אבריל שהיא מספיק מהירה. היא אמורה להגיע, היא יכולה לקפוץ ולהגיע לשם, כאילו אתלטית אבל. שיר תרצה לעשות את הדבר הבא. היא תטיל לתוך החדר, קוויק אנד דארקנס. או, נייס. אחרי שהיא תלך את ה-20 פיט לקצה התעלה. יש להם בליינד סייט למטבעות לתוך החדר שלהם. כן, דרגה 2 נניח. כן, זה דרגה 2. טוב, תספור כמה ספייסל זה אמור להיות. אני מוריד את זה, אל תדאג, אני מוריד את זה אצלי עכשיו. תנסה לעשות שזה טיפה יותר למעלה, אתה יודע, היא רוצה לתפוס כמה שיותר מהחדר שהם בתוכו. אם אתה יכול לעלות את האזור קובייה אחת למעלה ואולי אחת נוסעת, כאילו באלכסון למעלה ימינה, צפון מזרח. ועוד אחד, יופי. עכשיו אני רואה את זה, נפלא. והיא תעשה עם האקשן קוויק הנד לסגור את הדלת. עשית קוויק הנד דארקנס. לא, מייג הנד התכוונתי, אמרתי קוויק הנד בטעות. Mage Hand, לסגור את הדלת. Action, Mage Hand. אוקיי. Action, Mage Hand, רק בשביל דלת? כן, ואפשר להוריד את ה... לא, אתה יכול לעשות Ready Action, או שאתה רוצה... אני יכול, אני לא יכול לעשות Ready Action כי Darkness זה ריכוז. הבנתי. העניין הוא שאבריל גם ככה פועלת לפניך ויכולה להגיע לשם. סבבה. ואם הם עכשיו חוטפים Attack of Opportunity מהמטבעות, אם הם לא רואים את המטבעות, הם חוטפים את זה ביתרון והם מנסים לצאת. המטבעות לא יכולים לתת. המטבעות לצערי לא יכולים לתת את הקוף אופטונותי. אולי הם לא יודעים את זה. אירן, האם הם מזהים את הלחש? על המטבעות? איך אתה יודע? אולי הם לא יודעים את זה. אני לא... זה העניין. אנחנו עכשיו נדע. סיים את התור. תלך 10 פיט לאחור עם שיר, אם אפשר.
ואני אוריד אחד קונפרם ולחש רמה 2 שזה 3. אוקיי, ראשון, מה הוא עושה? עוד משהו חוץ מהדבר הזה? דבר ראשון, are you recharged? I think it is recharged. What is? No, it's not. כנראה מיינדלס או משהו. לא בטוח שאפשר לעשות אובייקט עם מיינדלס, אולי כן? מיינדלס הוא ריצ'ארג' ב-5 או 6 אם אני זוכר נכון. כן, אני צריך רק ש... לסגור דברים, וואו, הכל עובד נורא לאט. מקור רציתי לשים שם סיקן אינגרדיאנס, אבל אז זרקתם את המטבעות וזה מגניב יותר. אוקיי, ריצ'ארג' does not recharge. אחלס, צריך לחשוב על שם בשביל המהלך הזה של דארקנס עם מטבעות. אני חושב על לגו. לגו? לגו, לגו, אפשר לקרוא לזה שלל בחשיכה. אבל לדרוך על קובייה של לגו בחושך. אתה מבין? זה... הבנתי, הבנתי. לא, את זה עושים קארטרופס, אני מבקש. קארטרופס לקרוא את השם לגו כבר? הם יכולים לעשות דברים מעניינים. איזה דברים מעניינים? אבל זה לוקח אקשן. אז... שמתם אותי במצב קצת מתסכל עם המטבעות האלו. זה מגיע לך כי אתה לקחת אותו. זה טקטיקות לחימה של לולי טונס מאוד מפתיעות את כולם. האם זה שווה את זה? זה קונצנטריישן. הוא פשוט... כן, יש לו עדיין את השימוש בזה. אז הדלת נפתחת. הבחורצ'יק הזה יוצא החוצה. והוא רואה אולי מטרה קצת יותר שווה, ועל זה הוא יעשה Dominate Monster. Make a DC 15 Wisdom Saving Throw. יש לי פלוס 9, ואני גלגלתי 13-19. אתם לא כיפים. תקשיב, זו פעם ראשונה שהצלחתי בוויזדום סייב אחרי שלקחתי פרופישנסי בהצלה. פעם ראשונה שהצלחתי. לא, וויזדום. תודה לאל. אוקיי, זה ילך לכאן, ואז לכאן, לכאן, ולכאן. זה הכיוון הנכון. אם אתם תקרא זה לכיוונכם. ולא יש עדיין מיינד בלאסט. ומשום מה הוא סופר את זה רק 1 פיט. אני לא יודע למה. קון של 1 פיט, אנחנו ניקח את זה. לא, זה קון. איפה את הדבר הזה? אני אקח 1 פיט, ערן, אני יודע את המספרים האמיתיים, אני מעדיף 1 פיט. הנה, ככה זה צריך להיות. אני חושב שאבריל בחוץ כי הקיר מגן עליה, אבל כל השאר אינטליג'נט סייב. לא! אגב, אני לא בטוח אם החפצים הם... החפצים הם קונסטרקט, אבל אני לא יודע אם הם יכולים או לא יכולים או צריכים לזרוק את הרגל הזה. ערן! הם לא בטוח. ערן, תעיף את הדארקנס. איזה הצלה? אמרת? אינטליג'נט סייב. אינטליג'נט סייב. ערן, אתה יכול להוריד את הדארקנס. למה? אוי, לא. למה? אין סיכוי ש-10 מצליח. רגע. ואני די בטוח שזה אופן. אני די בטוח שזה אופן. אבל אתה יכול לחטוף נזק, אבל אתה לא יכול להיות משותק. כן, אבל שיר היא סטנד כנראה. ולכן אתה לא תאבד קונצנטריישן. שיר, עבדה. פרידום אוף מובמנט זה שיט שווה. תמיד שווה פרידום אוף מובמנט. אתה יכול אפילו להטיל את זה על אחרים. כמה פעמים עשיתי את זה ליואל, הוא שונא אותי על זה. כזה, יש לי פרידום אוף מובמנט.
רגע, אז מי חטף מה בסוף? רגנר נכשל, אבל יש לו פרינו מומנט. אז הוא לא יחטף את כל הנזק. כן. כמה נזק? 27? 27, שיר נכשלה, אז גם 27. אברוס? 27, הצלה. 27 הייתה הצלה? כן, פלוס 8, אני וויזארד. אוקיי, no damage. ושיר כבר לא קונצנטרייטינג. אתה יכול לי גם למחוק את הסיקן גרדיאנט שיש למטה. כן, למה זה לא... אני חושב שזה נעלם כבר, לא? אוקיי, זה לא נעלם. זה... לפעמים זה באגי. היה לנו את החור שחור שסירב להיעלם, לא משנה מה היה נוסף. הבנתי איך הסיקוונס של דאטאבייס עובד מאז, אוקיי? אוקיי, זה היה תורו, אז מה אבריל עושה? אני הולכת על הדלת ההיא. ואז אתה לא בדיוק התכוונת? יש כאלה בחוץ, אז פשוט תרצחי את אלה בחוץ. יש לי תקן. לא פרובלם. אם אחרי שאת רוצה לאכול אותם, את יכולה לסגור את הדלת, זה יהיה מאוד מעניין. הדלת כרגע סגורה, אז לפתוח ולסגור אותה יעלה לי באקשן? לא, שתי דלתות פתוחות. שתי דלתות פחות. הם פתחו את הדלתות ויצאו את הקבוצה. לסגור זה פרי אובג'קט דירקשן. אחד לסגור זה פרי אובג'קט. סבבה, אז אני יוצאת מהדלת, סוגרת אותה. קבענו לזה של המיינדפלאסט. לא הדלת הזאת, היא הדלת ה... השנייה. אני לא חושבת שאני אגיע עד לשם. יש לך מבטאי. בסדר, תחסלי פשוט את המיינד פלייר וזהו. לא פרובלם. הולכת אל המד פלייר. מה בא לי? באתי שאני יכולה להשתמש גם לוקי ריינג', נכון? יש לך... אבריל גם אף, נכון? עושה יותר נזק כשהוא ריינג'. כן, הוא עושה יותר נזק כשהוא ריינג'? כן, כשאתה זורק את הפטיש הוא מקבל 1-8 נוסף. כי הוא מיועד להיות ריינג'? הוא סרואר. אין לי אותו בדף האמת. וורן פרוור. אין לי את החפצים החדשים. שמונה? פשוט תוסיף את וורן פרוור. כן, 1-8 כשהוא נזרק. זה בנוסף. יפ, it's a really cool thing. It allows dwarves or other kinds of fighters to fight at range. אוקיי, אז I rage ואני תוקפת את הראשון עם הפטיש. את זה שיותר קרוב אליי. רגע, אני רוצה להחליש קצת את המים פה. אוקיי, תתי לי פטיש. ליטרלי. או סמטינג. רק צריכה להוסיף אותו בביונד. אני יכול לבדוק איפה שאתם רוצים. מקסימום זה בסדר מבחינתך, אתה יכול לומר לרן שגלגל בינתיים הזה. גד, זה נורא, המטבעות האלה אכזריים. זה כאילו צריך להוריד 240 HP כדי להוריד את כל המטבעות האלה. או לעשות איזשהו אירי אפקט טוב. אירי אפקט, כן, אבל אם אתה לידם, אז... אלון, אפשר להטיע על המטבע עצמו דארקנס. זה אובג'קט. נכון. זה אובג'קט. רגע, לכל אחד יש 20 HP, יש 12 מהם. כן. כן, 240. 240. אוקיי, אני אספור אותם כאובייקט אחד ברגע שעל כל 20 שהוא מאבד. אז... שור. נשמע הגיוני. קצת את זה אובייקט אחד שתוקף 12 פעמים. פשוט יותר נוח לי משל נהל 12 יצורים שתכלס פועלים בקבוצה אחת. כן, נשמע הגיוני. לא לדבר על המפלצות בשם רויאל רווננט מאלדן רינג. I have no idea what you're talking about. רק צריך לזכור שהוא יכול לפצל התקפות. כן, יכול לפצל התקפות ויכול לתקוף בכמה מקומות שונים עקרונית. אני יודע. אם תחליטו לפצל, אני אפצל אותו. זה לא עובד בדיסקורד. גלגלתי מהביונד גם, וזה גלגל גם בדיסקורד, לא, בדיסקורד אם את עושה התקפה, זה A. ואת יכולה פשוט לכתוב throw. סימן קריאה A throw, וזה צריך לעשות את הטריק. ואם אני רוצה ביתרון?
תוסיפי רווח ADV בסוף. בסוף? כן. רן, אני רק אזכיר לך שאם הם רוצים גם לתקוף את המטבעות והם צריכים לראות אותם, הם יעשו את זה בחיסרון. לא, אין דארקנס, אין דארקנס. אין עדיין דארקנס? לא, היה דארקנס. תכתבי, הוספת את הדוורבן תרואר לדף ב-D&D ביון, נכון? כן. תכתבי בדיסקורד סימן קריאה אפדייט. או אחלה, עכשיו תעשי את זה שוב, זה טוב, זה פרודה. לא. תבחרי אחד. אחד. אני צריכה להוסיף שתיים, כן? לא, פשוט תחצי אחד, אחד, enter. Type the number? הוא שואל אותך על מה את מדברת, את רואה את ההודעה? הנה. 1d8 פלוס 8 magical bludgeoning. וחסר 1d8 נוסף. כן, תוסיפי עוד 1d8. 21 פוגע. לא מאמינים לך, ערן. תאמין. יס. אז 20 נזק לבחורצ'יק. נהדר. אני אמשיך. אוקיי, do it again. Do it, do it. עשרים וארבע יפגע ואחד שמונה עשרה נזק קול כן, הוא... רק שניים שתי התקפות, כן כן, אוקיי לא תתחיל להיות לי פייטר פה או משהו ארבע התקפות בתור אל תדאג, אפשר להטיל עליה הייסט, אל תדאג רן. לא, אני סורי, סורי אבריל, אני מאוד אוהב להטיל עליה הייסט. רוב הזמן זה סופר שימושי, הפעם אני צריך ללכת על האקסטרים. עוד משהו? לא, עשיתי בונוס רייג'. אברוס. אוקיי. אברוס התקדם, אני חושב... מה המרחק שאני יכול לזרוק מטבעות? 20 פיט בערך. אוקיי, אני רוצה כאילו ללכת 15 פיט קדימה, לזרוק את המטבעות, 12 מטבעות כסף 20 פיט, ולהטיל את ה... אובג'קט, אנימייט אובג'קט ברמה 6. אז בשביל לזרוק את זה אתה צריך להיות קל כאן, ואני זרוק אותם, ואז הם עפים והתקפו את הבחור הזה. אוקיי. קוין. קוין, כן, ושהתקפו את הבחור שבריל תקפה, כן. תראו לו מה זה. ואז אברוס ילך 10 פיט אחורה וננסה להתחבות מאחורי הקיר למעלה. אתה זוכר שהם יכולים לעוף, כן? כן. כן, המטל שבאוויר, אז... כאילו, אברוס התקדם כזה לאזור המסדרון, כאילו בלי לצאת ממש למסדרון, כאילו לסוף של הדלת, ואז הוא יחזור אחורה ואז יתחבא מאחורי הקיר. כי fuck this shit. יחזור אחורה, אתה לא עם ריקוד עכשיו. לא, אבל הלכתי רק 15 פיט. לא? אז תחבא את זה. Don't delete, תחבא את זה. הלכת 20 פיט. אוקיי, אז יש לי עוד... לא, אז ב... לא, אוקיי, שנייה. אני הייתי הולך לסוף המסדרון, כאילו לסוף האזור של הדלת, לזורק את זה, ואז הולך אחורה ורוצה לסגור את הדלת. אני רוצה להיות בסוף התור, אני לא רוצה שהם יוכלו לראות אותי. אתה לא יכול לזרוק את המטבעות מעבר ל... הם יכולים לעוף, כאילו, זה לא משנה, אני פשוט אזרוק אותם. מקסימום אני אזרוק אותם פה קרוב, והמטבעות יעופו 20 פיט ויגיעו אליו. בגלל שלמטבעות אין זרועות, רגליים או טנטקלס למיניהם, הם מקבלים את יכולת התעופה. יש להם 30 פיט. תן לי רגע לראות את הדבר הזה. די חבר. פסקה אחת לפני האחרונה. אני לא רואה את זה מוכן אצלך, אז יכול להיות שזה לא מותקן. זה ב-D&D Beyond, לא ב... ב-D&D Beyond אני תמיד מכין את הקסמים, לא בזה. חבל. אני... זה לא נמצא פה בכלל. טוב, אני אשלוף את שלך רגע.
מזל שריינר יש את זה מוכן. הוא תמיד מכין את זה, לא? זה לא חלק מהקסמים שאתה תמיד מוכן לך? הוא לא מסוגל, הוא כן, הוא לא מסוגל לא להכין את זה. 30 feet, flying. וכן, אני לא מסוגל לא להכין את זה. אמרנו יש להם תור משלהם? לא, זה כאילו... אני אגיד להם, אני חושב פה בונוס אקשן בשביל... בגדול פועלים סוף פורות. אני אזרוק אותם, כאילו רציתי לזרוק אותם פשוט מספיק קרוב כדי שהם יוכלו להגיע, אוקיי? בגלל זה התקדמתי קצת, אבל אני לא רוצה שאני לא אוכל לחזור אחורה ולסגור את הדלת. אוקיי. או לסגור את הדלת או להיות מאחורי הקיר. אחד מהשתיים, הנקודה היא שהם לא רואים אותי. אוקיי. לא רואים אותך. אוקיי. זהו, המלבעות התקפו 12 פעמים. כן, אז הם פועלים בבונוס אקשן שלך. כן. אבל לא חושב שזה משהו שאתה יכול להגיד לו just keep doing what you're doing. האמת שאתה כן. הוא יכול להביא לו ג'נרל קומנד, כמו חסל את הסקוויד פייס. איפה זה כתוב? כן, זה. זה פסקה שנייה, יש את הפקודות. If you... You decide what action the creature will take and where it will move during its next turn, or you can issue a general command such as guard a particular chamber or corridor. אז אומר general command, הרגו את אלה שנראים ככה. אז טכנית יש להם תור, הם פשוט פועלים נגיד אחריך. כן, אפשר להגיד את זה. אני יכול עם הבונוס אקשן לשנות את הקומנדים האלה. כן. אוקיי. כל עוד הם 500 פיט ממני, אני עדיין מתקשר איתם. אגב, ערן, אני רק אקריא לך את הפסקה הרלוונטית. כן. Once given an order, the creature continue to follow it until the task is complete. או okay. הוא קיבל או פקודה אחרת. אז, עתק אחד, שתיים, שלוש, רגע, מה קרה? אני לא רואה, אני לא... Okay. אני רואה את ההבדל בין ערן מדבר המצלמה פה לערן המצלמה השנייה. אחד, שתיים, שלוש, אולי... ארבע. למה נעלם לי כל הזמן? ארבע, חמש... אף פעם לא אהבתי את המטבע הזה. שש... אני אוהב את זה, מטבעות תוקפים אותו, הוא בורח החוצה, המטבעות ממשיכים לקרוף לו את הפרצוף. שבע... הוא לא יכול לברוח מצווה המטבעות. אני אוהב שהספירה של ערן לא קשורה לנזק שאנחנו רואים. תשע... יופי, יש לו עוד בחור לתקוף ב-30 פיצוע. במצבה שלו יהיה כתוב, מת על ידי צורה של מטבעות. אבל אברוס אמר... לתקוף את סקוויד פייס. את כולם, לא אחד. אני לא חושב שהוא כזה חכם. זה לא משנה אם הוא חכם, יש לו 30 פיט של בליינסייט, הוא רואה את כל הסקוויד פייס שיש לו בטווח. כן, הוא רואה את כל הסקוויד. זה לא יצור אינטליגנטי, זה פחות אינטליגנטי משלד. זה לא משנה, אבל... זה לא כזה נכון. ערן, אני רוצה רגע להגיד לך שזה לא נכון מה שאתה אומר. אתה יכול להגיד להם לשמור על אזור מסוים, אתה יכול להגיד להם לעשות פקודה כללית. אתה יכול גם להגיד להם תקפו את האויבים שלך. אז הוא יכול לתקן את הפקודה ולהרוג את כל מי שיש לו זרועות מהפרצוף, כמו הם. או להרוג את כל האליטידים. כן, להרוג את כל האליטידים, זו פקודה מאוד קלה. זה mental command, הם יודעים לך את הכוונה שלו. אתה הסכמת לפקודה הזו כששחר הביא אותה לפני שנייה. כן, כי הוא פירש את זה, הוא כתב את זה, הוא אמר את זה בצורה שנשמעת ככה. אוקיי. פעם באת לדבר כמוני, אלוהים. וואל. ועוד אחד. ווי, ווי. הם המטבעות האלה טובים. לא, המטבעות האלה חזקים, זה נזק רציני מתמשך. כן. אתה יודע, מה שיפה בהם זה שגם כל תור אתה יכול להוסיף עוד דברים שעושים נזק והם ממשיכים לעשות נזק ברקע. שאלה אם אפשר להטיל עליהם... שמע, אתם מוצאים על זה לחש דרגה 6. שני לחשים דרגה 6. שני לחשים דרגה 6. שני לחשים רמה 6. שתי לחשים רמה 6. טוב, אז אני חושב ש... אצל אברוס זה נגמר. כן, המהלך של אברוס נגמר, עשיתי אקשן, בונוס אקשן, ופרי בונוס, ואינטראקשן. ומובמנט. ומובמנט אפילו. אז... בבקשה, אל תשאירו את המצות פתוחות ככה שהם לא יראו אותי, כי אני רוצה לדאוג שהם לא יעשו לי את המיינדבסט הזה. Don't worry, be happy. אתה הכי מוגן מזה. לא, רגע. אני הכי מוגן מזה.
אתה לא מוגן מהנזק. אוקיי. זה שפה. הוא עדיין fully charged. הוא עושה ריקודים. אז הוא יכול לתפוס את כולכם ככה. It's gonna blow! הדלת שלי סגורה. אז זה לא עובר דרך הדלת. ואז זה, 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 וזה, וזה. מה זה, אינטליג'נט? כן. לא, נו באמת. גלגל כל כך נמוך בדברים שאסור גלגל נמוך בהם. אפשר לכתוב מלא נזק. 18. אני, בוא נציל את זה. אוקיי, אני עושה הצלחת את כל המטבעות, בסדר? העניין הוא לא, העניין הוא אם זה כישלון הם נשארים עם שני HP כל אחד מהמטבעות. אם זה הצלחה, הם בפול. אתה רוצה לקבל את לקחת הסיכון הזה? טוב, טוב, בסדר. לא, אתה יכול לגלגל, מצידי תגלגל לכולם. נכשל, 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 ועוד שניים, הצליח, ונכשל. אז... אז כולם חוץ מאחד על שתי HP. אז תכלס יש לך פה 24 עם ועוד 20. רגע, ערן, טכנית זה לא יהיה נכון להפוך את זה ליצור אחד, כי אחרת אתה מוריד לי מלא מלא מטבעות במקום זה שיש לי מלא מטבעות על שניים, אז אני מעדיף לא להתייחס לזה בתור יצור אחד. אפשר לומר שלכולם יש שני HP חוץ מאחד שהוא על פול. כן, אנחנו יכולים לזכור את זה. מה המצב של כל השאר? רציתי להשאיר את הנזק, היא גם ככה סטנד. אני הורדתי לרגנר. כן, אני פשוט רוצה גם לזכור את השאר. ערן, זה סטנד או פרלייז? סטנד. כן, צדקתי. אני רק לא זוכר איך יוצאים מזה. בסוף תורך מטילים זה שוב. אוקיי. כמה אבריל הצליחה או לא? אני לא חשבתי שזה גם עליי. כל מי שהוא לא אברוס ומוגן מאחורי דלת. כן, זה גלגלת נכון, 14. אז היא נכשלה. שיט. נו. חשבתי שגלגלתי כפור עם מינוס 2 באינט. איבדת רייג' אלה. אל תשכח שיש לה רזיסטנס. כן. יש לך עדיין את הרזיסטנס? יש לה רזיסטנס מהכתר. לא, יש לה את הרזיסטנס מהכתר. זה פסייקיק דמג', לא? לא לפסייקיק דמג'. לאיזה סוג נזק אז כתוב בכתר רזיסטנס? אה כן, גם לפסייקיק דמג', כן. כן, יש לך רזיסטנס לכל סוגי הנזקים. לא. אה, לא, אתה אומר? נכון, רזיסטנס הוא פסייקיק. אני כבר לא טוטם יותר. אבל את גם לא ברייג' יותר. אני גם לא ברייג'. אני פתאום רגועה. כן, so you are also the stunned. נהדר, כולם בסטאנד. נראה לי מישהו הזמין אמבולנס לאבריל, אני שומע אותו מגיע. רגע, באמת עם הדבר הזה... psychic damage when be stunned for one minute, creature can repeat the saving throw at the end of its turn, ending the effect on a success. וזהו, אז כן. כל מי שחטף נזק, also stunned, ו... בתוכן, אתם יכולים לגלגל את זה שוב. למה זה? סומן. Clear all, וסמן לי אותו כ-stunned. רגנר... לא, הוא stunned. כן, הוא עושה את זה. לא, הוא stunned, אבל הוא לא... זה לא מונע ממנו לזוז. הוא לא stunned. מה זאת אומרת הוא לא stunned? חשבתי ש... סטנד עושה עוד דברים. כן, זה לא... זה לא רק הכל. מה עוד זה עושה? לא נותן לי אקשן? בואו רגע נבדוק.
סטנד. סטנד אומר שאתה אינקפסיטייטד ואתה מאבד ריכוז. חכה, תן לי לראות. Can't take actions, reactions, can't move, can't speak, fails the dexterity saving throws and rolls have advantage. ואינקפסיטייטד אוטומטית מוציא אותך מריכוז, אם אתה קורא מה שכתוב על ריכוז. אבל רגע, מה הפירוש של אינקפסיטייטד? שנייה, תנו לי רגע להסתכל. Can't take action, freedom of movement אומר שאין שום דבר שיכול למנוע ממך לזוז. אוקיי, אז איבדת ריכוז על לחש? כן. בסה. Neither reduce target speed or cause the target to be paralyzed or restrained. ואתה יכול להתחמק, פשוט לצאת מדברים של, של restraints. You are still stunned. כן, אז המטבעות ש... מה קורה שאתה מאבד ריכוז על animated objects? זהו, זה נגמר. יש מטבעות על הרצפה. מטבעות על הרצפה. כן, יש מטבעות על הרצפה. תעלמו, מטבעות. אוקיי. אז זה היה תורו? זה היה מורס לי את כל התור. עכשיו תור הביג בד. ביג בד ירצה... יאללה, הוא יעשה את מה שרציתי שהם יעשו מההתחלה. משם הוא יכול לראות את... את כולכם סטאנד. חוץ מאחד שנמצא מאחורי הדלת. אז מה שרציתי לעשות לא רלוונטי. אז נראה לי שהוא פשוט יעשה מה שמיינפלייר עושה כשהוא רואה מטרה סטאנד. הוא צריך להגיע אלינו. הוא בורח. בורח על נפשו. הוא ינוע לכאן, לכאן ולכאן. נכון, להגיע לכם אכן תהיה קצת בעיה. אז הוא מטיל על עצמו לבטייט. And he is now levitating. That's a weird guy. וזה מה שהוא עושה בתורו. רגנר יגלגל intelligence save. So? לא! חמש. אז you are still stunned. רגע. זה... הוא לא יכול עדיין לזוז. אבל אני רוצה לזוז. You can take actions or reactions, ונראה לי ש... אי אפשר להוריד את המהירות שלו. אי אפשר להוריד את המהירות שלו. אבל... אפשר להוריד את... עדיין אמור להיות יכול לזוז. זה מוזר. You are incapacitated. But I can still move. זה מצב שלא נתקלתי בו בעבר. השאלה היא כזאת, האם בכלל כל הדבר הזה יעבוד? כי אם שום קסם לא יכול להוריד לי את המובמנט, אז האם הוא בכלל לא נכשל אוטומטית? לא, לא. כתוב ספציפית paralyzed, restrained, ואי אפשר להוריד לך את המהירות. אז אני אגיד שכן? אוקיי, אז עדיין, אוקיי, אז עדיין יש לי תזוזה, אז אני אכנס לתוך החדר עם אברוס. זה כמו בבל הד כזה? לא, אבל אין לך את האובייקט אינטראקשן כדי לפתוח. זהו, אין לך שום אקשנס. לא, אבל זה פרי. לא, אבל עדיין אקשן. אתה רוצה להגיד לי שאני לא יכול... אתה יכול להתעמד לדלת. כן, תאר לעצמך הכי הרבה שאי פעם היית שיקור, ואז תכפיל את זה בערך פי עשר. אוקיי, אז אני אעוף לכיוון אחר. רגע, איפה... אתה מסוגל לזוז, ובכל זאת זה המקסימום שאתה מסוגל לעשות. אז אני אעוף לכיוון אחר, אתה יכול לעשות רגע זום אאוט, שנראה את המפה יותר בגדול? כן, אני לא רואים כמעט איפה אנחנו נמצאים מרוב זומים. אוקיי, אז אני רוצה לרדת למטה, ואז שמאלה, כמה שאני יכול כדי לברוח להם מהסייט. אתה בטוח שלמטה, למקום שאנחנו יודעים שיש מפלצת? לא, זה נפלא, אם מפלצת תראה אותם, נוכל לברוח ולהשאיר אותם מפלצת. כן, אם מפלצת תראה אותם, אני אוכל למשוך את המפלצת אלינו, ואז היא תעסיק אותם. זה גם נכון. אז כן, אני יורד למטה ושמאלה. זה פשוט מה שאני עושה עם המובנט, אני בורח 50 פיט. אוקיי, אז 50 פיט away, ישים אותך...
הכי רחוק שאני יכול. אשים אותך כאן. הגמד הזה משגע את המיינד פליירס. אז כן, אני הולך לברוח. אני, הגמד נראה ככה עם הלשון בחוץ. איך שהוא מתה מצליח לסוס. כן, כזה... אבל כן, כנראה שהוא מספיק בשביל לתת פקודה מנטלית למטאטא. אוקיי. שיר, אינטליג'נס סייב. אינטליג'נס סייב, אינטליג'נס... רגע, זה לא המסך הנכון, זה המסך הנכון. פשוט בא ללחוץ על היוטיוב. באמת? נו? או, שלוש, הבא. אז סטנד, אוקיי. כן, אני חושב ש... אני אוהב שבדיוק הדבר שחשש ממנו מול מד פלייר שהיחיד שיכול להציל זה אבא רוס קרה. אז כן, אתם לא מסוגלים להגיב או לעשות משהו, אבל אתם עדיין סוג של ערנים למה שקורה מסביבכם, אז אתם רואים את רגנר איכשהו, כנראה כמו שמישהו שבשריות כוחו עדיין איכשהו רוכב על סוס, פשוט רוכב על המטאטא דרומה, ואז אתם רואים את כל המיינפלד כזה. אני לא שומע אותך. לא, סתכל על מה שאני עושה. בואי נקחת כל המיינפלרס. What the hell? זה כזה, אנחנו צריכים לקחת אותו למעבדה. אז זה ילך לכאן. שחר, אחלה של טקטיקה, פרד ומשול עשית פה. Recharge does not recharge. אהה, אין להם ריצ'ארד. אני חושב שהוא פשוט ינסה לרדוף אחריך. מה, למה שהוא ירדוף אחריי? כי אתה בורח. בדיוק מי הזה, הוא אמור להתרכז בלי שלא בורחים, אבל אוקיי. שחר זה מדהים, איזה טקטיקה מדהימה. תודה, תודה, אני הולך להוביל אותו רחוק, רחוק מכם. כן, רק כדי שיהיה ברור, הוא הגיע עד לכאן, אז רגנר יכול לראות אותו מגיע מאחוריו. Oh no. אבל זה היה דאש אקשן הוא בטח עשה. זה היה מה? דאש. כן, הוא עשה דאש אקשן. מעולה. אז אין לו את. אז תור אבריל. אינטליג'נס סייב. גו אבריל. גו מי. הדבר שפחדנו ממנו מתרחש. מי אמר? סטטיסטיקה או... שתיים. אין, אין, אני אוהב שגלגלנו אותו דבר, אלא גלגלנו אותו דבר בקובייה, איזה מדהים. אבל חיה שלוש. כן. אברוס, אני חושב שבעיקר שמע מין כזה איזושהי אנרגיה משוחררת לא ברורה, ומה... סוג של ה-constant chatter של קדימה, לכאן, לזרוק את הפטיש, זה וזה, וטוב, פתאום שקט. אתה שומע... אולי, אולי איזשהו חרחור או משהו כזה, רעש לבן. לא, זה לא נכון, זה לא נכון, כי אולי יכולים לחשוב, אבל הם... כן. כן. גרייט. וונדרפול. אברוס שומע בראש שלו, אהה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 ה
נכון? כן. אוקיי, אברוס יתחיל לרקוד, יפתח את הדלת. וילך ויגרור את אבריל אחורה. אברוס, יש לך דיספל? למה דיספל? להסיר למם את הסטן. זה דיספל לא עובד על סטן. ברור שכן, זה מג'יקל אפקט. לא. האם אברוס חושב שזה מג'יקל אפקט? זו השאלה. זה מג'יקל אפקט? זה לא נראה לי מג'יקל אפקט. אז איזה אפקט זה, אתה חושב? זה סייקיק אפקט. זה לא נקרא מג'יקל אפקט. סופרנאצ'רל אפקט? זה שאלה מה? זה מה הוא חושב? שאלת ארקיין? האם כתוב שזה מג'יקל? האם כתוב מג'יקל בתיאור של האפקט? וזה אנחנו לא יודעים, וזה... סליחה.
ערן, אני יכול לגלגל ארקנה, לראות אם זה מג'יקל ודיספל יעבור לזה? זה הייתי שם תחת creature knowledge. אוקיי, אני לא זוכר כמה גלגלתי עליהם. בסדר, אבל זה אינקאונטר חדש, אפשר לגלגל שוב. אוקיי, אז אני אגלגל אינטליג'נס פשוט? כן, זה יהיה אינטליג'נס, ותוסיף לזה פלוס אחד, כי זה ההתקלות השנייה. פעם קודמת היה איזה... פעם קודמת לא היה איזה 20 פלוס מינוס. אתה למדת המידע על המושבות שלהם. אה, נכון. 17. אז כן, אתה יכול לדעת שהטקטיקה שלהם... זה... הטקטיקה העיקרית של רוב המיינפלייר זה קודם מיינבלאסט? כן, אני חושב שאמרתי את זה. הטקטיקה שלהם היא מיינבלאסט, לשתק את הקורבנות שלהם. זה אפקט שהם פשוט יוצרים מהמוח שלהם. זה אפקט על-טבעי, אבל הוא לא בדיוק קסם. וכן, ואז בדרך כלל באים ואוכלים את מה שנשאר. לא בדיוק קסם, זה ניקח את זה כלא, או לא בדיוק קסם, ניקח את זה ככן? כלא. זה לא... שזה לא מג'יקה. זה לא מג'יקה. זה לא מג'יקה. לא. אוקיי, זה לא מג'יקה. הבנת. אוקיי, נהדר. אז זה לא יעבוד. אז אנחנו עוברים לטקטיקה הבאה, שזה להחזיר את דבריל אחורה. יש לי 40 פיט מובמנט. כן, זה 35, איפה שאתם עכשיו. הבנתי, לא יכול לגרור אותה עוד. אלא אם תקן את עושה דאש. המטבעות ימשיכו לתקוף? כן. אני מתלבט אם להתרכז על לעשות נזק, ואז עם המטבעות אולי זה יעזור לנו קצת? או לא? אתה יכול כנראה לסיים עכשיו אחד מהקטנים עם המטבעות ואז להתחיל לתקוף את החדש. או שאתה יכול לעשות מה שאתה חושב שאתה אמור. רגע, כבר השתמשת בבונוס אקשן שלך לרקוד, לא? כן. הם פשוט צריכים לתקוף את המיינדפלייר שהם רואים, את כל האדיטיבים. ויש לך אקשן עדיין. אני מניח כן. אז אני מתלבט עם לתקוף אחד מהם. אתה רוצה הצעות? או לא. מה הסיכוי, רגע? הם בטח טובים בוויזדום, אז לא, אולי זה לא הרעיון הכי טוב. כבר נראה עדיף לי נזק. אין לך שום דבר עם סטרינגת' סייב? אתה רוצה הצעה או לא? כן. וול אוף פורס יכול לסגור אותם אולי? כן, הם נמצאים שם עם מטבעות, אם אתה מקיף אותם. אבל המטבעות הם קונצנטריישן. וול אוף פורס זה גם. אתה צריך את ה... מצד שני, אולי שווה לוותר על המטבעות בשביל לעצור אותם. לא, אני לא חושב. לא? אני לא חושב. תשתמש באחד מהדברים החזקים שלך. אוקיי, אז אני מניח שאני פשוט... טוב, פאק איט, בוא פשוט נתרכז על נזק. נזק עובד. נזק יתגוד. אתה יכול לזרוק פיירבול בלי לפגוע במטבעות? כן, כן, אני יכול לזרוק את זה פשוט לחדר מאחורה ואז לפגוע בהם. בלי לפגוע במטבעות. כן, יפה, נייס. אז אני אזרוק פיירבול על החדר מאחורה ככה שיפגע בהם, אבל לא יפגע במנדור. איזה רמה? ארבע. ארבע. לטס גו! אני אגיד שאתה יכול לכוון לכאן. כבום. אני יודע שאנחנו לא רואים לאיפה הוא מכוון. וואו. נייס. האם הוא איבד ריכוז, זה שעשה לויטייט? They both... זה תשע? זה תשע די שש? אני לא יודע. כן, זה תשע די שש. אוקיי. וואו, זה... וואו, זה גדול נמוך. אפשר לפתוח את זה, לא? לא, אי אפשר לפתוח. ככה זה בדרך כלל... כן, זה התשע די שש. זה הגלגלים של... אברוס בדרך כלל. שניהם נכשלו... עוד הם נכשלו. העניין הוא ש... לבטי דורש קונסטרישן, למה הוא לא גלגל? אני שאלתי אותך את זה. נכון, כי לא אמרתי לו שהוא קונסטרייטינג. לא אמרתי לו שהוא קונסטרייטינג, אז תן לי קונסטרישן סייב. מול... 14. מול 14? הצליח. כן, אז הוא הצליח. פאקה! בסדר, לא נורא, חבר'ה. טוב.
זהו, ועכשיו תור המטבעות, יש עדיין 12 מטבעות. הם צריכים לתקור איזה מיינד פלייר, הם רוצים לתקוף. אני מניח שהמיינד פלייר הקרוב לביתך. אני דווקא מניח שהמיינד פלייר הבא שהם ראו. שור. יש, הכל פה אין נראה לי. יאללה, מה שבא להם. אין, צריך שהוא יזוז רגע, שהוא יבוא לפה. כן, אז הם פועלים עכשיו לפני שהבחורצ'יק יוכל להגיב. אז... אחד, 12 התקפות, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, אוף, 9, 10, 11, 12. אני רואה את הקטע שבו אלון ראה את הקריטי. כן, זה כזה, אני אומר ואז יש דילי לשידור ואז אתם מגיבים ואז דילי לשידור חשוב. זה קורה, זה מה לי. כמה גלגולים נמוכים, אבל כמעט מת. אז עשית אקשן, עשית בונוס אקשן, אוקיי. כן, והוא חטף הרבה נזק, אבל... יש לך עוד 5 פיט תנועה, אתה יודע. לך יש 5 פיט תנועה, אתה לא לוקח את הבריל אם אתה רוצה לזוז. כן, אני יכול ללכת ולהתחבא מאחורי הקיר? לא, אין לך מספיק שזה. אין לך מספיק שזה. אני פשוט אלך 5 פיט אחורה. אם רק לא היה כאן לסגור את הדלתות. העניין הוא שהטווח של דומינט מונסטר הוא 60 פיט. אוקיי. And that is 45. יש לך עדיין קאונטר ספל. מה? נראה לי. כן. לא? כן, יש לי קאונטר, אבל אני לא יכול לראות אותו מטיל אותו. אני לא יכול לראות אותו מטיל אותו. חבל. לא, השאלה אם הוא מטיל את זה עם קומפוננטס או בלי, ואז תוכל. זהו, הוא מטיל את זה with no components. יש פה ספל קאסטינג פסיונקס. No components. צריך לקנות, איפה תוואד? איפה תוואד? חסר לי תוואד. נכון, איפה תוואד? שכחנו אותו. שכחנו אותו. שכחנו אותו. כי הוא פשוט לא היה עושה טלפון, הוא פשוט לא היה זז איתנו כשהיית מזיז את כולם אז ויתרת עליו. קצת. איפה שמנו אותו? הוא נמצא נראה לי בבסיס שלהם עדיין. נראה לי עדיין בבסיס של הבחורים. כן, נכון. בסדר, תמוד רץ במסדרון למעלה בתעלה. אני אשים אותו פה מתחת לרגנר, כאילו על הגשר. הוא כזה, wait for me, guys. ואני אכניס אותו לקרב. יופי, הוא רואה את רגנר כזה עם לשון בחוץ. אמרתי, אני בתור מתחיל להתעסק עם המון דברים. לא נורא. אנחנו נסלף לטוואד הפעם על זה שהוא נרדם בטעות לרגע. אז נרדם בחדרים צדדיים. דומינט מונסטר. אוקיי, על מי? על אברוס, היחידי שלא משותק. אוקיי, מה אני מגלגל? וויזדום סייבינג תרו. האם זה צ'ארם? זה צ'ארם, כן, כן, זה צ'ארם. יש לי יתרון, כאלף. האלפים האלה. כן, אין ממש מטרה יותר טובה. הצלחתי, 23. אוקיי, אז you escape the dominate spell, והוא ינסה בכל יכולתו להתרחק מהמטבעות המעצבנים האלו. מה, למה מעצבנים? הם אחלה חבר'ה. אתה סתם זה לא כאילו הוא כמעט מת מהם עכשיו, לא. הפיירבול עשה לו את הנזק, הוא צריך להיזהר מהכוסים. ועכשיו זה, ומכיוון שלא צריכתי למצוא שום דבר שישלול את זה, הוא יעשה mass suggestion על המטבעות. אבל זה אובג'קט. But it still has ability scores. To effect, and it's not immune נכון, to charm. נכון, אבל...
אתה בטוח? הם הורידו בגרסה הזאת אימיוניטי לצ'ארם? זה מה שאני מסוגל, זה מה שאני הצלחתי לפענח. לא כתוב עליהם כלום, כאילו לא כתוב עליהם אימיוניטי לשום קונדישן. הוא קונסטרקט, האם כתוב משהו על קונסטרקט? זה קריצ'ר, זה לא קונסטרקט. An object comes to life. כתוב שהוא קונסטרקט אלון, אבל זה לא משנה, כי לא מצאתי, לפחות אני לא מצאתי שום מידע על קונסטרקט או על חוקים של קונסטרקט. כן, זו הבעיה בגרסה 5, אין מידע על כלום שיכול להיות רלוונטי. It says comes to life, ואז הוא מתחיל להתייחס אליהם בתור קריצ'רס. כן, אוקיי, אבל כתוב על נגד בובג'קט הוא קונסטרקט. אבל זה לא משנה, כי לא כתוב כלום על קונסטרקט, אז אנחנו לא יודעים אם קונסטרקט יכול או לא יכול להיות שרם. זהו, יש דברים שלא משפיעים על קונסטרקט, כמו הילינג, או משהו כזה? לא, זה קונסטרקט ספציפיים, וזה היה מידע במידע במהדורות אחרות. לא, אני בטוח שיש לחשים שאומרים שהם לא עובדים על קונסטרקט ואנדד או דברים כאלו. אז כן. אבל יש דברים ספציפיים שכתוב שהם לא עובדים. יש אינטליג'נס וויזדום, יש כריזמה, לא כתוב שום דבר על מינק צ'ארם. טוב, יאללה, בוא תעשה. דו איט. תזכור או לא, בבקר הכי גרוע אתה יכול לאבד קונסנטריישן. השנייה שאני מרגיש שהם לא שלי, אני פשוט מאבד קונסנטריישן. אל תשכח, זה מה ש... רגע. למה סגשטיין אין את החלק בלחש שכותב אם אתה נלחם במישהו או משהו? למה סגשטיין? יש מצב. Up to 12 creatures, שזה משעשע. They must make sense as a course of action. רגע, האם הם יכולים להבין אותו? כן, זאת השאלה המעניינת. הם מתקשרים רק טלפתית. זאת השאלה המעניינת. הם מתקשרים איתי טלפתית. הם לא מתקשרים. כן, אוקיי, בסדר. אני פשוט מנסה לחשוב על איך אני נפטר מזה. דיספל מג'יק, ערן, דיספל מג'יק. אם רק היה לו דבר כזה. את זה לא אשמתנו שהם פותקים ככה. טוב, זה היה תור שלו. לא. מה לא, אנחנו כשאנחנו מטילים לחש והוא לא עובד, אתה אומר טוב, זה לא עובד. לא, כשאנחנו מנהלים דיון לגבי איך זה עובד, אז אנחנו מנהלים דיון לגבי איך זה עובד. זה לא יעבוד על אלף. כתוב כאן can hear you. אני לא בטוח שהם יכולים לשמוע, יש להם רק בליינסייד. כן, זה כאילו, יש פה כמה סטפס, כאילו, א' כל הם, נכון, כן. לא יודע אם מתקשרים, הם לא יכולים לתקשר, או להבין, הם מטבעות, אבל הם יודעים, המג'יק קוראים להם לעשות את מה שאני רוצה. אוקיי, הדבר הזה... זה לא יעבוד על אלף? אני רוצה שחולות המשחק שכתוב שספציפית אלפים עם עיון להם, זה תמיד קורע אותי. ובזה הוא השתמש? אני מניח שהכוונה למשהו שעושה סליפ ואלפים הם... כן, לא רק זה, יש נראה לי גם לגולים או משהו רעל שלא פועל על אלפים פשוט. אוקיי, אז נעשה את זה ככה כי זה יותר מצחיק. עוד מיינד בלאסט? לא, שנייה. קודם הוא דוחף את עצמו ומתקדם עד לכאן. הוא איבד ריכוז. מה איבד ריכוז? הוא לא איבד ריכוז, זה השני שאיבד ריכוז מקודם. רגע, אבל הוא לא איבד ריכוז מאחד מ-12 ההתקפות שהוא חטף? לא, הוא איבד ריכוז על טלקינזיס. זה השני חטף את 12. אבל עכשיו הוא חטף גם את הפיירבול וגם את השני. לא, השני חטף את התקפות. אוקיי, סבבה. אז הוא יבוא לכאן, ו... דימה, בוא נעשה לק צ'ק, אבריל ושיר. אוקיי, איזה דמות מתה אלה? איזה מתה? שיר מתה. לא, אנחנו צריכים, זה מה שאנחנו מגלגלים, איך אני מגלגל? למען האמת, אם אברי הולכת לצאת בקרוב... כן, אז... היא יכולה להתאבד עליך. לגמרי, זה מה שחשבתי. אוקיי. טוב. אוי לא. Do you want to use spirit shield? זה דו. לא, spirit shield זה מישהו אחר. ספירט של זה מישהו אחר. כן. זה לא עליך. Oh my god. יש לה רזיסטנס לפסייקיק דמג', אני מזכיר לך. אבל היא עדיין גרפלד. וחוטפת 32 נזק. והיא צריכה לגלגל עוד אינטליג'נס סייב. היא מתה בסיבוב הזה או בסיבוב הבא אם היא נכשלת? אני לא זוכר. אז היא חטפה 32 נזק? נראה לי סיבוב הבא. מה שאתם רואים זה שהדבר הזה מגיע ו...
הראש שלו בערך פי ארבע יותר גדול משלכם, הוא פשוט מלפף את הטנטקלס שלו סביב הראש של אבריל והיא די נעלמת מתחת לטנטקלס. ואני רוצה עוד אינטליג'נס סייב מאבריל. גלגלתי עכשיו, יצא 9. 9, לא מספיק. You are stunned until this grapple ends. זה עוקף את האפקט הקודם. Oh damn. וזה הפעולה שלו, כי לעשות את הדבר הבא, הוא צריך עוד תור. או נו. מזל. אוקיי. אבריל. אברוס? נו. תציל אותנו. סוואד... I will try. סוואד רץ עד לכאן. טוב שנזכרת להגיע. אתה לא סטנד שחר עדיין? תרוולד. והוא ירביץ לדבר הזה. אחד. שתיים. עושים לירושלים. שלוש. ארבע. לא מספיק. כנראה זה לא מספיק. לא מספיק. רגע, אין לו אקשן סרג' היום. זה רעיון טוב. לא, הוא כבר השתמש בו. למה? הקריסטלים זה היה אתמול, מתי הוא השתמש בו היום? הוא לא היה איתנו כל היום הזה. עשינו מנוחה ארוכה. קריסטלים היה אתמול, עשיתי מנוחה ארוכה, אז הוא היה צריך לעשות גם לונג רסט. אוקיי, יאללה, אקשן סרג'. יאללה בלאגן. קצת מצחיק לומר, אבל הגמדים האלה ממהרים. אחד, שתיים, dead. Nice. ואז הוא ככה מסתכל על רגנר. לא, אתה בסדר? לא שמתפקד שבפנים. עד החברי שאם אדריל מתה עכשיו, לפחות הספר עדיין נשמר לנו. ואז יש לנו עמוד שיכולה לקבל שתי סטרנט. מה? אבל הספר נשמר, אז אברוס בסדר. הספר נשמר. רגנר רוצה לנסות לדדות? לא, זה אלון אומר את זה, אברוס לא יהיה בצד. אני לא רואה את רגנר, המפה לא עליו. נכון, אתה לא רואה את רגנר. הנה רגנר. שנייה, נחכה 5 שניות. אתה יכול לחכת לזום אאוט, אני רוצה לראות את המפה בגדול, זה די חשוב לי. וואו, ערן, ככה אתה משחק עם עצמך, כשאתה מריץ לנו עם הזום מן הענק הזה? אתה יכול להעלות אותה קצת למעלה? שאני אראה גם קצת למעלה מה קורה? אוקיי, יש עדיין שם. טוב, אני פשוט אמשיך עוד שמאלה, כי אין לי משהו יותר טוב כרגע, אז רק שמאלה להיות... המיינדפלר שהיה כאן הוא הרג אותו, נכון? כן. ראינו את זה. יפה, אז אני פשוט אקח עוד קצת שמאלה, רק שאני אהיה מעבר לפינה, איזה 15 פיט שמאלה עוד. וההצלה היא בסוף התור, נכון? כן. טוב, אז אני אחכה... כן, הוא כזה, לאן אתה הולך? אז אני מסיים את התור, אני יכול לזכור כל פעם. גלגל אין סייב, כן. 11. נדע. הדיס יהיו 15 דרך אגב. 10! תעביר לתור הבא, ערן, 10. תורה של אבריל. 11, למה 10? לא, שני. נהדר. אברי לא שם משהו? היא לא אמרת סטן או משהו? או שהיא יכולה לעשות דברים? אין לה סייב אפילו. אין לה סייב, כי זה עד שה... נכון, היא לגמרי סטן. עד שהוא יסיים, מישהו צריך להוציא אותה משם. כן. כן, אברוס. אבריל היה נחמד להכיר אותך. היועץ הנאמן. מה אברוס רוצה לעשות? טוב. תנידו. אוקיי, בונוס אקשן, המטבעות יתקפו את הגדול. ושור, אני אנסה, אני לא יודע אם לתקוף אותו או להציל את אבריל. Switch priority targets to the big one. אז אמרתי להם. אלו אחת אותם מגנות. תראה לנו את ה-HP בר שלו כמה הוא מלא, אם אפשר רגע, ערן. אחוזים, לא צריך מספרים.
הוא בלאדיד. לך על נזק, לך על נזק אם הוא כמעט מת. כן. לך על נזק? אם הוא כמעט מת, כן, תנסה להרוג אותו סופית. הייתי אומר, כמעט באתי לומר שדו בלייד, אבל זה לא סביר. יש לך קסם פנישמנט או משהו כזה שיכול להציל אותך? יש לי פנישמנט, אבל... זה ריכוז. זה ריכוז, אז מה שאני מוותר על המטבעות. אם אתה שואל אותי, אחי, אני מולכת מטבעות ורפיר. שמי, הוא מעדיף את המטבעות על פני החיים שלהם. זה... אלו בדיוק, איך אתה מעניינות? זה דעתי, אלון, מטבעות ורפיר, לדעתי יפעל הכי טוב. אלא אם כן אתה חושב שעם פיירבול אתה יכול לגלגל מספר נורמלי. לדעתי בנישמנט אליו, אם אכפת לך להציל את הדמות של... אני מאוד אכפת לי להציל את הדמות של אבן. הגלגול האחרון של פיירבול היה ממוצע לחלוטין. אני לא ראיתי את אלון אי פעם מגלגל מעל הממוצע בפיירבול. לא יודע, אני הייתי הולך על בנישמנט, כי זה גם יגרום לו לאבד ריכוז. העניין הוא, בנישמנט זה סיכוי יותר נמוך להוציא אותו משם, לדעתי. מאשר מה? גרפל? לא, מאשר לתקור אותו עם רפיר ולזרוק את כל המטבעות. זה סיכוי הרבה יותר גבוה. אני לא חושב את זה, אבל טוב. רפיר זה כמה נזק? זה D8 פלוס דקסטריטי, יש לך שתי התקפות. יש לי שתי, זה כן, זה... D8 פלוס זה 12, מקסימום שאני אעשה עם זה זה 30. הממוצע שאני אעשה את זה זה 20. זה לא, פיירבול הוא לא עדיין תצליח. יכול פיירבול, למה? ברור, אבל... וואו, החלטות קשות. כן, לא, אני אאמר על פיירבול, אני מצטער. סינגל טארגט פיירבול. אני אתקוף אותו ואני אנסה לדאוג שהם לא... זה. רק הוא נפגע. רק הגדול. לא צריך יותר מדי בעיה. איזה דרגת פיירבול? לגלגל את הפיירבול? לא, באיזה דרגה? באיזה דרגה הוא שואל? 4. אתה רוצה לגלגל את הנזק או שאני אעשה את זה? גלגל אתה, נו, מה זה משנה. אני בעד לתת בחירה לשחקנים. לא, לא, שחר, אתה שוכח שיש 12 מטבעות ליד הבחור. אני לא, זה סיכון או... זה הסיכוי הכי טוב. לא, זה לא, בנישמנט זה הכל או כלום, פה יש לך הרבה אפשרויות גם זה הכל או כלום, גם זה הכל או כלום, זה או שאתה הורג אותו או שלא. דרך אגב, אלון, אני ממליץ לך לומר לערן לסוויץ' פריוריטי טארגט לאיליטיד הזה. אמרתי, בונוס אקשן, הוא תוקף אותו. לא, שערן לא יגיד לך, הם לא יתקפו את השני אם הוא ימות. זה מה שאני מתכוון. מה? הבנתי. כן, הפריוריטי טארגט זה הגדול, אם הוא מת... אז ללכת לקטן, זהו. אוקיי, 31. כן. שור. והוא נכשל או הצליח? הוא נכשל. נייס, הוא מת. גם בריכוז. נכון, הוא נופל. רגע. לא, רגע. שכחנו דבר חשוב מאוד. זהו, הוא לא מרחף, הוא כבר לא מרחף, הוא תופס את... מה, שכחת שיש לו אדוונטג' בזה? שכחתי שיש לו limited magical immunity. אז רוק עוד אקסטרטי סייב, יאללה, בוא נראה לי כיף 16. לא. מה שאני אעשה זה ככה. לא, רגע. מה? לא, זה עובד. זה כן עובד, סליחה, אני נזכרתי לא נכון. כן, אבל כן יש לו אדוונטג'. אז תן לי עוד דק סייב. נופ. נפלא. יאללה, מטבעות, אנחנו סומכים עליכם. ואני אנסה לגרור את שיר משם. אחורה. אני אכנס ואני אקרור את שיר אחורה. רגע, אחד. אחד? אחד. לא, אחד עדיין. שתיים, שלוש, ארבע, וואו. חמש. אני לא רואה מה קורה עדיין. שש. אתה מטביע? דד. נייס. תודה להם. נייס, עכשיו לתקוף את השני. צלנו את עברית. You're saved! רגע, כמה עשיתי? אמרת שש זהו, אז אני מניח ששבע עשית? שבע. אז חמש באים על הבוטור. שמונה. אלוהים, הדברות האלה הצילו את המצב. תשע. וואו, אבריל הייתה כל כך קרובה למות. נייס. אין עוד דיליטיד אחר, אז. כן, אבריל כבר... אוקיי, אז הקרב הזה נגמר.
אבריל כבר לא סטנד כי היא כבר לא גרפלד. Any lasting effects? כאב ראש. שיר, תגלגל לי כמה intelligence saves. אני אעשה את זה פשוט. יגלגל השתיים, אני אעשה roll 8d20. בואו נראה, ה-DC הוא 16, נכון? שנייה. 15. 8d20, האם משהו מגלגל 14 ומעלה? כן, השני עבר. אז כן, 10 שניות בערך אחרי שזה נגמר, אז שיר גם יוצאת מזה. מה עם רגנר? כמה זמן לא לוקח? כן, כמה זמן לוקח לרגנר? 20-20? אינטליג'נט? כן. נכשל, הצליח. יפה. מה רגנר רוצה לעשות? לחזור מיד לחבר'ה ולוודא שכולם בסדר. אבריל, את בסדר? כן, מסוחררת, אבל אני אשרוד. בדיליי של כמה שניות ששיר אחרי זה חוזרת לקרן, אבריל, את בסדר? כן, קצת מסוחררת, אבל אני אשרוד. וואו, זה היה... אני מתנצל שלא יכולתי לעזור לך. וכשזה נגמר, כשאתם רואים את המטבעות גם כזה שפק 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 איפשהו מחוץ לטווח ראייה וכל הילידים נופלים מתים, אתם מרגישים שבאמת היה איזשהו בז תת קולי ברקע כל הזמן ועכשיו הוא נגמר. ורגנר, אם מסתכל מסביב אל תוך החדר שהיה בו קודם, אז לשים לב שכל הקריסטלים שהציגו תמונות קודם עכשיו בסטטיק. אבריל, אני מתנצל שלא יכולתי לעזור לך קודם, אני הייתי בסטן, הדבר הכי שיכולתי לעשות זה לזוז. אני הייתי בסטן, יש לי גימלים על סטן. יש לי תירוץ, כן. לא, היית בבטינג, עדיין היית בקרב. שנייה, תמשיכו. זהו, אני ניסיתי שהם ירדפו אחריי, או במקרה הכי גרוע שאני אוכל לחזור ולהציל אתכם. זה בסדר, מלכה צריכה לעמוד לפני החברים שלה בשביל להגן עליהם. קרא את המטה שלו עד כל עוד נוודא שאין מישהו אחר שזה יותר טוב לו? אולי שיר לפני שאת מתחילה להכריז מה הולך למי, ננוח, נבדוק את הדברים, נבדוק מה הם עושים, ואז נחליט מה הולך למי. זה מה שאני עושה עכשיו, קדימה. זה מה שאני עושה. והיא מתחילה לגרור כנראה אז בעזרת רגנר את הגופות לחדר שלנו. שור. טוב, אז מגיעים לחדר. רגנר יטיל אידנטיפיי על המטה, I guess, של התמנון. כן, מטה תמנון. נמחקו לי היצורים, אז תן לי רגע. אין בעיה. We loot the bodies. Let me see what this body actually contains. We bodies the loot. We bodies the loot? אוקיי. ותיזהר, זה יכול להיות שם חלקים דוקרים, אתה יכול להיפצע מלעשות את זה. זה המשעשע, היא מבזיקה כזה ככה ל... כן, כן, כל השלל שלנו עכשיו היה בקערה הזו. And it's gone. כן. הוא יבדב מחוץ לקיום. אתם רואים? אני מניח שניקח מנופה קצרה כדי להתרפא, למרות שזה יאבד את הפרידה. עוד רגע. אתם רואים חושך פתאום מגיע, ואז כשהחושך נעלם, או החושך ממשיך במסדרון קדימה ואין לכם כלום. אנחנו גוררים את הגופות לתוך החדרון שלנו. כן, אנחנו גוררים את הגופות וכאילו. כן. טוב, המטבעות עשו את העבודה שלהם, אין ספק. בהחלט, רגנר אוסף את המטבעות כסף על הדרך מהרצפה ומחזיר אותם לפאוץ'. המטבעות שלך שם, המטבעות פה זה שלי. כן, אני יודע, אני יודע. אלא מבואות שלך, אלא מבואות שלי. אני אעזור לך רגנר, ואפשר שלחת את המיישן להביא את המטבעות לרגנר. רב תודות. אוקיי, אז המטה הזה... מה זה זידור? כן, אפשר לראות את ה...
את המטה הזה בתמונה של היצור הזה. אני חייב נתקע לי כל הסטרים, אני לא רואה כלום. הנה, איך אתה פועל. יופי. כן, זה היה ככה המטה הזה, נראה ממש מוזר. אז, כן. אתה עושה identify על המטה הזה. דבר ראשון, אתה מרגיש משהו על גבול של תודעה. זה לא sentient item, אבל הוא... יש בו אנרגיה מנטלית. ו... וזה מטה שנועד להוציא מוחות. הוא נועד להוציא מוחות? כן. רגע, identify אומר לי איך משתמשים בזה גם? או... לא, תכף properties, אם נותן. לא, גם... לא, אם זה חפץ קסום, הוא גם נותן לך את אפשרויות את צורת השימוש. כן, אז זה לא חפץ קסום. אה, הוא לא קסום? לא. אה, אז identify בכלל לא היה עובד. לא, זה... הוא מבין כמה גדול. זה עובד, תכף קצת מידע על זה. אוקיי, מגניב. אז ריגנר, אני יכולה את המטה? אז זה מטה לא קסום שפשוט נועד להוציא מוחות. לפחות לפי מה שאני מבין, אבל יש בו משהו קצת מוזר, אני מציע לך להיזהר איתו. כן, אפשר לראות שבאמת הראש שלו זה באמת משהו שאמור להיכנס את the base of the skull, לעקוף את הקושי של הגולגולת, ופשוט לשלוף את המוח החוצה. הבנתי, אני רוצה לנסות משהו ושיר גוער את הגופה של הענק מאחורי הכיסאות כדי שלא יראו אותה ומנסה להשתמש בזה. ענק? אני הייתי בענק. המיינפלר הענק. אוקיי. מה שאתה מנסה לעשות איתו? להוציא לה מיינפלר את המוח. אוקיי, אז אז כן, כזה זה קצת דורש וויגלינג, אבל כן, no problem. נשמע שימושי הדבר הזה. כן, זה כשאת מוציאה את זה החוצה, זה נראה כמו מוח רגיל, רק הוא קצת דרוי ונראה קצת רקוב, והוא נשלף עם משהו שנראה כמו עמוד שדרה, אבל גם כמו טנטקל בו זמנית, וכשאת שולפת החוצה, אז it's still wriggling. היא דוקרת אותו עם החרב שלה ומאכילה את האף בראש. אז כן, שינק. אתם שומעים את החרב קצת חורקת מול אבן כששיר פשוט תוקעת לתוך בין הבלטות, וכשאת מציעה את זה לך בראש אז זה כזה כך תנסה את המוח, והיא מנסה להרחיב. לא, הוא לא הסכים לזה, הוא לא רוצה לעשות את זה. עכבר לא אוכל את זה. איכס. טוב, ושוב פשוט זורקת את זה לאחור. טוב, המטה פועל, והיא מתנקה אותו עם פרזיטיישן ומניחה אותו על הגב שלה. שיר, אני לא מאמין שניסית את זה. זה ברברי. היי. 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 רגע, אפשר לומר שזה פואטי ושהגיע אליהם לחתוך טיפה ממה שהם עושים? לא, אנחנו לא אמורים להידרדר לכיוון שלהם, אנחנו אמורים להיות יותר טובים. נשמע מה שימושי למחקרים. בכל מקרה, אם אכפת לכם, אני צריך מנוחה קצרה, ורגנר נשען על הקיר ומתיישב. כן, אברוס, זה היה מחובר, אם הוציאת את הדבר הזה, זה היה מחובר שם למוח, אתה חושב ש... זה משהו שאולי מישהו ירצה לחקור, אולי בפורס גריי משהו? יכול להיות. אז אני אוציא אחד מהאחרים וצריך צמצנת נראה לשמור את זה. אוקיי. תעביר לי צמצנת, ושיר מנסה עכשיו לתפוס עוד אחד מהטנטקל עמוד שדרה ולאחד האחרים ולהכניס לצמצנת. פרוד הולך וסוגר את הדלת אם אנחנו הולכים לנוח. זה הנורא. פרידום מובמנט פאג? כן, אם אנחנו עושים מנוחה הוא פאג. לא, פשוט עכשיו בדיוק הגיע הזמן. וכן, כששולפת את המוח של אחד האליטידים האחרים, זה לא מפרפר, זה פשוט very very slimy. אז תשים את זה בקופסה, זה בסדר, לא נורא. רגע, לא הייתה איתנו בחורה? או שהיא לא באה? לא, היא לא באה איתנו.
אפשר להגיד שעשינו שורט רסט, תראה לנו שמשהו קורה באמצע. אני אטיל את הכאילו כיפה, כאילו, כי... למען אמת, כן, שמישהו יגרגל לי קוף ארבע. אני אמרתי גם שאני אגרגל את הכיפה. אם זה קורה בעשר דקות הראשונות, אני מגרגל את הכיפה. כאילו, אני עושה את הכיפה כדי לנוח. 1d4. רגע, אתה רוצה להטיל את הכיפה לפני שאתה מתחיל לנוח? כן, ברור, אנחנו מטיל את הכיפה ואז אנחנו נוחים בכיפה. אוקיי. כן. 2. כי... ב-d4. As one may say, fuck this shit. אז... דבר שאני נעיף את ה-tiny coins. ו... מישהו גרגל כפר בה? אמרתי, 2. 2. לקראת האמצע המנוחה שלכם, אתם שומעים מבחוץ משהו גדול חורק על הרצפה, הולך לכיוון צפון, ואחרי זה 5 דקות חוזר חזרה דרומה. זה נשמע איך, כמו, כאילו את תולעת שוב נעל אבן? גלגל נייצ'ר. אין דבר ששיר טובה בו יותר מ-knowledge checks. כמובן. שירי נולד. אחד, אבל לא טבעי. אחד, לא טבעי. אז משהו גדול בחוץ. משהו גדול זוכר לו שם, חברים. מסיימים את השורט רסט? יופ. אוקיי, אז בוא נסיים את השורט רסט, אני אשתמש. כן, אמרתי, במיוחד מתאים את הכיפה, אז... מעולה, אז בוא אני... אני לא זוכר כמה היטייס נשארו לי, אני... את לוחזת על שורט רסט בדין דיביון, זה נמצא למעלה, ואז זה נותן לך את ה... יכולת לגלגל. ערן, אתה יכול לומר לי כמה... כן, בדין דיביון יש לך כפתור שורט רסט, נמצא... לא, מעל הפרופישנסי בדין דיביון יש לך שורט רסט. כן, דעת שזה שם, אבל חשבתי שיש בה דיסקורט. לא. אני לא בטוח יש, אולי אברי יודע. כמה... איזה... חסר לי אי-דייס אחד של וורלוק, תודה ערן. אי-דייס אחד של וורלוק? אוקיי. זה מה שנעשה, אני פשוט סופר מה נעשה בו שימוש. אני לא נפצעתי. אין שורט רסט. מה, יש שורט רסט. יש שורט רסט? כן. אז תגידו לי כמה אתם מחדשים כל אחד. רגע, אז אני אשב... קראתי בדיסקורד אין שורט רסט. אני לא יודע, למען האמת. פשוט תגלגלי את הקוביות, ואז תביא. אוקיי. 6, אז... 11, 5, 16... תבחרי בדיסקורד, תכתבי סימן קריאה Game SR. לא היה מחושב לך הנזק שם, וזה לא גלגל לך. כן, זה לא הוריד לי את הנזק מלכתחילה. אז... אבל השורט רסט לא ממש עובד לי, אני בוחר כאילו מספר קוביות לוחצת על שורט רסט וזה לא מרפא. 2, 3, היה כתוב שהתרפאת. כן? איפה? רגנר, היטס דייס, היל... גלגל לך רק אחד, כי סימנת רק אחד. שנייה, כמה השתמשתי בהם? 1, 2, 3 של סורסרר, אז בואו... לא, זה לא נותן לי סמן יותר. בוא נתחיל עם 7 קוף 12. וואי, ברברים זה כזה פאקים. בוא נתחיל עם 7 קוף 12. כאילו אני כזה קוף 6. אבל who's a wizard now? טוב, אני פשוט אגלגל כאן וזהו. 6 של סורסרר, סבבה. שיר על 80 HP. שיר על 80, אוקיי. 80, כן. נשארו לה 3 היט דייס של סורסרר, סבבה. התרפאתי 78. יש לך קצת פחות מ-30 חסר לסוף. את רוצה לנסות לגלגל עוד? אני יכולה להמשיך עוד. אם את רוצה. נוסיף עוד. יכולה גם להחליט על כל אחד. לגלגל אחד ולראות. אני אגלגל עוד 2 ונראה. תאר לה 30, אז עוד 2 אמור להיות קרוב לממוצע. 30? זהו, 30 זה מלא. כשאמרתי ממוצע, זה פשוט... סועלה.
איפה אברוס? איפה רגנר? אני גלגלתי ואני אגלגל עכשיו נראה לי עוד 5. אברוס עושה את הארטים ריקאברי. אה, רגע, נכון, אברוס לא איבד ה-HP. לא צריך, אני לא נפצעתי בקרב. טוב, אמרתי, לא איבד ה-HP. פי, אה? טוב, זהו, אני החזרתי לעצמי, עכשיו יש לי 108 חיים. אוקיי. אבל עשיתי ארטים ריקאברי והחזרתי את הקסם 6. אוקיי, מה אתם עושים את עכשיו? אוקיי, חבר'ה, זה הבחור הגדול של החקומה. Which is good, כי זה אומר שסיימנו. כל הכבוד לנו. טוב, בואו נלך נחקור את החדר שהם היו בו. כן. כן, רק תיזהר. על הגופות שלהם מצאנו עוד משהו, אירן? לא, החבר'ה האלה גבוהים, רזים, לבושים במה שנראה כמו גלימות מרופתות, ואין עליהם באמת שום דבר שאתה היית מחשיב כבעל ערך, או אפילו חפץ שימושי. ועם איך שהם פשוט, איך שהם פשוט הסתכלו עליך וזרקו אותך למים וכל הדברים האחרים שהם עשו, I think you get the point. הבנתי. אברוס, טיל דיטקט מג'יק ונלך לחקור את החדר? שור, אני אקח 10 דקות ועטיל דיטקט מג'יק. למה נתקעו לי באמצע? כי סוואד דביל. כן, זה למה השארנו אותו מאחור. למה תמיד השארנו מאחור, אבל הוא בא להצלב. הוא הציל את רגנר. את אבריל. אותי, נכון. רגנר. היה אחד על העקבים שלי והוא... כן, הוא עזר לך שם. אמזון מי. בואו נסתכל. נכון. אז המקום הזה... הייתי ממשיך לברוח. כן. אז זה עוד חדר חצי מעגלי כמו הקודם. אתם יחסים כולכם פנימה? שור. דלת? כן, היא קיימת. אוקיי. כאילו, אם... נסגור אותה, נסגור אותה. נסגור אז, כן. אני כן אגיד שאתם רואים שהיא... כשאתם נכנסים פנימה, באמת חייבת אתם שמים לב, היא סגורה... יש לה משני הצדדים את הלוחות מתכת האלו שראיתם קודם. אוקיי. נסגור אותה, לא נאטום אותה. אפשר, אבל נוכל לפתוח אותה? אולי עדיף לא לסגור אותה. עזוב, אז בוא אל תסגרו, זה לא כזה קריטי. כן, זה לא קריטי. אז סוואד יעמוד פה בצד. שור. סוואד תעמוד פה בצד. אני מזכיר שרגנר פתח את הדלת הזו מקודם. כן. כן, אבל יכול להיות אנחנו לא יודעים איך זה עובד בדיוק. יכול להיות שזה עובד ככה כשכחתי רגע. אז יכול להיות שהם ישים כדי טיפה פתוחה ואז רגנר פשוט. יש על הקיר פה פשוט כבישים בולטים מכל מיני כיוונים לאורך הקיר, לרוחב הקיר, פשוט בולטים החוצה ועל כל אחד מהם יש עכשיו פשוט מה שנראה כמו רעש לבן וזה מה שאתם רואים פה. דיטקט מג'יק? דיטקט מג'יק אינצ'אנטמנט. כל החדר הזה זוהר לך? Enchantment. כן. אתה רוצה שאני אנסה לבטל את האזור, את האפקט הקסום פה? רגע, כל החדר זוהר או שיש הגבישים? כל החדר נותן לכם אווירה של Enchantment, זה לא משהו מאוד מאוד ספציפי. אוקיי, אפשר לעשות Identify? על מה? כן. על החדר? הגבישים? על האפקט? על הכבישים? על הגנית האפקט? שור, על הכבישים. אוקיי, אתה... שמת יד על הגביש. שמת יד על הגביש. ומתיר אידנטיפיי. זה סוג של המוח שלך נשאב לתוך הגביש, ואז אתה פשוט רואה שהוא עובר דרך כל מיני מנהרות סופר מהר, פשוט כזה... ואז אתה פשוט רואה מול הראש שלך. פשוט מול הפרצוף יש כל הראייה שלך נתפסת על ידי ראש של מישהי שנראית כמו איזה חצי אלפית או נומית, זה לא בדיוק בטוח כי אתה לא רואה באמת גובה, שיער שחור קצר עד הכתפיים בערך, והיא פשוט במין קומה כזאת. במין קומה. היא יושבת? אתה לא יכול לדעת, אתה רואה את הראש שלו. אוו.
אבל כן, אתה רואה, אתה רואה מסביבה ומעבר ל טנטקלים כאלו, פשוט חלק ממש נכנסים לתוך הצוואר, לצד של הראש וכל אלה. זהו, אתה מבין שיש פה את הקשר הזה, אבל אני לא חושב שאתה מסוגל להבין איתם. אוקיי, אני אגיד, מי את? את צריכה עזרה? אתה לא יכול, שום דבר לא יוצא, אתה בסוג של חיזיון. אי אפשר לשדר מנטלית? וכן, וזה snaps back. אוקיי. אוקיי, קרה עכשיו משהו מאוד מאוד מוזר. הנה, אני אקח את זה שני צעדים אחורה. נגעתי בגביש הזה, וראיתי פשוט מישהי עם זרועות מחוברים אליה. היא נראתה שהיא בקומה או לא בהכרה, וחזרתי לכאן. זה נראה כאילו היא באחד הארונות האלה שראינו מקודם? אני לא יכול לדעת, ראיתי רק את הראש שלה. יש פה עוד אזור סגור, אם ככה אמרנו שנתחיל לפרק את החדרים, אז כאילו... אפשר להתחיל להשתגר על החדרים ולהתחיל לפרק אותם. טוב, אז לחדר שבו לא מצא? אוקיי. יש את החדר שהוא היה סגור ולא יכולנו להיכנס וכלום מצא, נכון? כן, זה זה. אז יאללה, אל הבור חברים, אברוס השתגרו, אברוס כזה ייתן לאנשים החזקים לפרק את התאים האלה וישב לקרוא ספר. אז רק בשביל שאנחנו נדע על מה אנחנו מדברים, החדר שבו קלו היה מונח. איפה שקלו עדיין מונח? הוא קלו אבל לא קיים. אבל הוא שם. קלו תמיד היה קיים. קלו לא קיים בעולם הזה. אוקיי, הוא לא קיים. הוא מת. אז אתם רוצים לכוון לפה, זה מה שאתם אומרים. כן. אוקיי, אין בעיה. ניק. ג'יפ. עוד מיינפלר. אתם מופיעים בתוך חדר שגם מלא בארונות כאלו וכולם פה נראים לכם פעילים, זאת אומרת מורכבים ותקינים. לחלק גדול מהם יש זוהר ירוק מעליהם. פודים ממתכת יושבים סחב בזווית על הקיר. יש להם צינורות נכנסים ויוצאים מלמעלה ולמטה, ואתם רואים פה מה שכנראה היו בעבר ארבעה מיינפליירס מרוסקים, קוראים לחתיכות. אני מאוד אוהב שהאליטידים שומרים על על הפרוטוקול המודרני של ירוק פועל אדום כבוי. למה הוא לא מרכז? תמרכז, אוקיי. שאלה טובה, יאללה בוא נפתח את הירוקים. ולמען האמת, בגלל שיש פה סוג של אור. דים לייט, אבל... תהיה מוכנה לדקור אם זה נראה לך יותר מדי אליטידי. כן, אני מוכנה לחסר אותם, תקרא את הספר שלך. איך אגב, במנוחה קצרה אפשר לקרוא ספר, אז אתם יכולים לשלכם לוקח לעצמכם שעה. נכון. נכון, אז בוא אני אקרא ספר. לא, האמת היא שאני אלמד איזשהו קסם, אני אתחיל ללמוד... אלטר סלף, כי אין לי את זה מסתבר. וחשוב גם לציין שאתם רואים שמהפודים הפעילים יש להם שלולית קטנה של אוז מתחתיהם, איפה שאיזשהו נוזל סליימי כזה יוצא מתחתית הפוד ולא בדיוק נאסף על ידי הצינורות. אוקיי, אנחנו מנסים לפתוח אחד מהפודים. הירוקים. שיר מכוונת את החרב שלה, להיות מוכנה לשלוח לחשים לתוך מה שנמצא שם אם צריך. שנייה, יש לי פה שגיאה. אנחנו מאמינים בך, ירד. אני מאמין. אל תתחיל עם זה בבקשה. אוקיי. מי מנסה לפתוח את הפוד? רגנר ונראה לי אבריל ביחד עם הקרובה. שרירים שלנו.
אוקיי, אז תנו לי אתלטיקס, לא, כוח ביטרון. אוקיי. את רוצה? ביתרון אחד מאיתנו, סבבה, אני אגיד גם. שור. צריך לכתוב את כל המילה. לא, זה היה צריכה C, לא... סימן קריאה C, STR, ADV. R זה לגלגל ו-C זה לצ'ק. אל תשאלי למה. אוקיי. ביתרון, וואי, גלגלתי 2 ו-4. יש פלוס 5. זאת אומרת, לא בכושר. רגע, אז כמה זה סופי? 9. אז שניהם, אתם רואים ככה רבים עם ה... בכניסה של אחד הפודים וכזה... זה פשוט סגור חזק מדי. אני עדיין שושה מהקרב. מה, אתם רוצים שאני אנסה? ישיר צוחקת בקול. סטאר טקן סלאש מבחינתי. שור, אין לנו יותר מיני ברירות. אין מה להפסיד. תשאירו מכות מעט מנטאי, זה הכי יעיל. אוקיי, מישהו רוצה להרביס לזה? יאללה, אבריל, קחי את המכות מעט מנטאי, תתחילי להרביס. אוקיי, תוקף אותי המכות מעט מנטאי. רול אנד אטאק פור מי. יש לו פלוס מיוחד? לא. לא נראה לי, הוא פשוט מעט מנטאי. אז אני עושה פשוט unarmed attack. לא unarmed, עם פלוס של הנשק שלי. פלוס נשק הוא 9. הגלגול הסופי 9? לא, אני עכשיו כותבת את זה. אוקיי. אלה, unmented משהו מיוחד נגד חפצים? כן, double damage to objects. הוא חודר בגדול את ה... דאבל דמג' הוא לא פשוט חודר את ההארדנס? נים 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 D&D Beyond D&D Beyond עד מנטייט זה יפגע קמתי 18, אז הוסיף לי סטרנג פלוס 5 זה אמור להיות פלוס 4 בנוסף לזה, אז 27 סופי זה יפגע יאללה בוא נראה כמה את מצליחה עם ה-D8 פלוס כמה סטרנג לזה לי יש לך, זה מלא לגלגל עד משהו? את ה-D8 פלוס הכוח אדמנטייט ככה נהייתי מזה אדמנטייט וויפן אני לא מוצא וויפן למה אני לא מוצא וויפן כזה? מלי וויפנס and ammunition made of or coated with adamantine are unusually effective when used to break objects whenever an adamantine weapon or piece of ammunition hits an object the hit is a critical שמונה אז תני לי עוד כוח שמונה לא שמונה ועוד שמונה שמונה ועוד שמונה, 16 אוקיי אז כן Keep hitting? או לא? אז כן, פשוט ככה פינג ואתם רואים קרק כזה בצד של הפוד לכן עשה לכן עשה נזק. אוף, זה מתיש. להמשיך? אני יכולה לנסות לדחוף את הדלת עכשיו כשיש חצי סדוקה כזה? טוב, נמשיך עם המקוש. לא, אתה יכול לנסות לפתוח, כאילו. מה שבא לך. הוא עדיין נראה מאוד סדור. המקוש עוזר. אוקיי, אז תשמענו. אז תעשי זה שוב, אם זה התהליך, אז פשוט נראה בכמה זמן זה לוקח. This is to hit. 29. זה קריטי בכל מקרה, כן. כן, זה קריטי. אין דאבל קריטי? לא, אין דאבל קריטי. אז הנזק יהיה 2×8. לא, לא. שמונה ועוד 5 ועוד 8. 1×8. עוד 18 זה יוצא 34
כן. אז אני מניח שהבא תעשה את זה. אז בשלוש מכות אבריל שוברת את אחד הפודים ופשוט עושה בו סדק מספיק בשביל שחצי מהדלת פשוט תישבר לרצפה, ובפנים אתם רואים יש תנו לי פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 תגיד לי לקוף 8 9, סליחה, 9 הבא, אוקיי, בוא נגיד לך, אם אנחנו רואים אנשים אנחנו מניחים שהם כבר נגועים, נכון? לא, אני לא יודע, לא מניחים שהם נגועים, תטילו עליהם אנדנטיפיי. אוקיי, מספר 6 את רואה גבר זד, אבל הצבע שלו הוא הוא סוג של ירוק דהוי, ו רגע ואני צריך שרגנר, כי אני מניח שעמד ליד, וגם אבריל. אני מזכיר לך עם חרב שלופה מוכנה לתקור את מה שבפנים במקרה. אז כנראה גם ליד, תגלו כולכם wisdom saving throw. wisdom save. 14. 17. הצליח. האם זה כנגד צ'ארם? לא. עשרים סופי. אז גם הצליח. אז שיר לוקח את הכל, רגנר ואבריל לוקחים חצי, זאת אומרת אבריל רבע. שזה שלוש. אז כן, ברגע שהיא פוגעת בפוד סופית והוא נשבר, אתם רואים את ה... את הזוהר מעליו מהדהד ופשוט נחפה, וגל קצר של אנרגיה פסיונית נפלט ממנו, עושה לכם כאב ראש, אולי קצת חכורת, והזד שבפנים נראה כאילו זה לא הזיז לו, הוא עדיין, הוא נראה חסר הכרה, לא נראה כאילו סובל, אין עליו שום פצעים שאתם יכולים לראות, חוץ מבאמת יש טנטקלס שנראים כאילו חלק נכנסים לו לראש, חלק נכנסים לו לצוואר, חלק מתחת לכותונת הקרועה שהוא לובש. יש לכם בעיה עם זה ששיר תתחיל לחתוך את הטנטקלס שם? לא, אבל אני לא יודע אם הוא יכול לחזור לחברה או שהוא מיינד פלייר עכשיו עוד כמה שנים. תקשיב, יש לנו פה מלא גיפים שיכולים פשוט לבדוק. אוקיי. יש לנו גם את הפלאבלנס, איך שלא קוראים להם. נכון. פלאמס. אוקיי. פלאמס. שאפשר לשאול אותם. כן, אז שיר תתחיל עם החרב שלה לחתוך במהירות טיק את כל הטנטקלס. שמישהו גיל קוף 20. קוף 20... יאללה שחר. יאללה. קוף 20... אחד. שוב. אוקיי. רגע, פתחתי את ה-R. שלוש. אוקיי, שמישהו אחר יעשה את זה. שמישהו שמגלגל יותר גבוה יעשה את זה. קצר, בשביל מה אנחנו מגלגלים? צריך גלגול גבוה. טוב, אני אעשה את זה. חושב שלא איזה יותר נחמד עם... מה? לא מספיק טוב. זה כדי לשרוף את המזל הרע של אלה. של אלה, של שחר. כן, המזל הרע של טוב. כן, הנה, אלה גלגלה 20 TV. אלה גלגלה 20 TV, אירן. יש לנו את שתי הקצוות, אתה לא יכול להגיד שאנחנו לא עושים מספיק. אוקיי. אז שיר חותך את הטנטקלס אחד אחרי השני, כל אחד קצת מפרפר תוך כדי, וחלק מהם נראים כאילו כשפורצים אותם נוזל מבפנים איזשהו עוז אפור שנוזל לרצפה, חלקם לא מזילים כלום,
וברגע שהיא חותכת הכל, הבן אדם די נופל החוצה מהפוד. הוא נראה בהקרה? אפשר לבדוק אותו, לראות אם הוא בסדר? רגע, אתם תופסים אותו? כן. אז אני אניח שבאמת רגנר ושיר תופסים אותו ומניחים אותו לרגע לרצפה, וכשאתה בא לבדוק אותו, הוא מתעורר, פשוט ככה פוקח עיניים בבעתה, מסתכל עליכם וכזה, שיר עושה לו כזה רגע ומשחקת כאילו היא עושה לו בדיקה רפואית, כי היא לא באמת יודעת, אבל היא יודעת איך לשקר לאנשים. גלגלי פרפורמנס. מה רגנר עושה? רגנר יגיד לו, תראה, הרגע, הרגע, אתה בטוח עכשיו, המיינד פליירס מתו. אז תגלגל לי פרסוויישן. 16? זה נראה מאוד משכנע, אבל כשאת מושיטה עליו עדיין, זאת אומרת, את די ככה יודעת לה לכוון איכשהו כזה, כן, צריך לבדוק פה, ככה, משהו, לבדוק נשימה, אבל הוא כזה, הוא די יוצא מדעתו. אני אוהב את זה שהוורלוקית עושה את המדיסן, והקלריק עושה את הפרסוויישן. היא לא עושה מדיסן, היא עושה פרפורמנס. שיור. רגע, רגע, אבל שיר לא מביאה לרגנר ככה יתרון או משהו? בפרסוויישן יצא לי 17. אתה יודע מה? כן, גלגל ביתרון. שיור, אז אני גלגל עוד אחד. פרסוויישן. יונת זה פרסווייסיב. 17. לא, אבל יצא לי 17 בגלגול הראשון. כן. אז אתם ככה שמים אליו עדיין בסוג של להרגיע אותו, ובאמת הוא ממשיך לצרוח לעוד כמה שניות, לא מבין. אומייגאד, סתום את הפה. אבל לאט לאט, לאט לאט הצעקות נרגעות יותר, ואז כזה עד שהוא פשוט מפסיק ופשוט נושם בצורה מאוד מאוד כבדה, ואז הוא מסתכל על רגנר. רגע, איזה מיינד פליירס? מה הדבר האחרון שאתה זוכר? הייתי בבית שלי במצולות ואכלתי ארוחת ערב עם האישה, וזה היה לפני רגע. מה זה המקום הזה? איזה תאריך אכלת ארוחת ערב? מה? מה התאריך? אני מנסה לחשוב על זה רגע? אני לא בטוח. פליים רול משהו. אוקיי, פליים רול, מתי? מי זוכר את לוח השנה של העולם הזה פה, חברים? שיר אומרת, אבל קשר הטלפתי. אני לא מהמישור. יש פה לוח שנה. כן, ערן, איפה יש בבקשה? איפה? תראה לנו? כאן. אבל גם שבא Forgotten Realms Wiki. Flame Rule. אתה זוכר באיזה שנה? מה השנה עכשיו? שנת שלוש הספינות, לא? איך לא קוראים לזה? 1490 ומשהו, שלוש ספינות. אוקיי, אז כן, זה ממש נחטף בשבעה ימים האחרונים. טוב. נחטף? מה זאת אומרת נחטף? ברוך הבא על המבוך מתחת למי מצולות. מה? איך הגעתי לכאן? באיזה קומה אנחנו עברוס? 17? 17. קומה 17. מתוך כמה? זה רע? תחשוב שקומה אחת זה בערך 200 פיט מתחת לאדמה. תקח את זה ככה. מי אתם? אנחנו שליחים של בלקסטאף. או, רק אתם? איך? איך? הצבאות של פורס גריי יצרו בקומה השישית, כי אמרו שזה מסוכן מדי לרדת למטה. אז בקומה השביעית? השביעית, נכון. אתם פגשתם פעם אחרונה בקומה השביעית, בטיחה. כן, בקומה השביעית הם עצרו, כי אמרו שזה מסוכן להם מדי. ואנחנו מצאנו אותך כאן בטעות, כי תקפנו את המושבה של המאנד פליירס. תן לי בבקשה רגע אחד לבדוק אותך. הוא נראה מאוד מבולבל. כן, מה אתה רוצה לעשות? הוא באמת אופן כשיר הולכת. אני רוצה לעשות עליו מדיסן צ'ק, לראות, אתה יודע, אם הוא נראה נורמלי, שונים, אני יודע מה, לראות שהתגובות שלו נורמליות. גלגל מדיסן צ'ק. אוקיי, אז I will לגלגל מדיסן צ'ק.
הוא בלתי תגלגל. שבע, אני יודע הכל. אתה באמת ככה מסתכל עליו רגע, אתה רואה שהוא נושם, אתה לא רואה שום פציעות חיצוניות, אתה לא רואה אפילו חבורות חוץ מהנקודות שבהן התחברו הטנטקלס, אבל נראה שכל מה שנשאר מזה זה איזשהו כתם שחור, אבל חוץ מזה הוא נראה נורמלי, אתה אפילו ככה מצא לו לעיניים וככה לייט והתגובות נראות רגילות לחלוטין, נראה כמו זד בוגר בריא. ערן, הסבירו לנו שהמיינדפלר הופכים אנשים למיינדפלר על ידי זה שהם שמים להם איזה שהם חרקים קטן אליהם משהו, נכון? כן, טפיל ומוח. טפילים. טפילים, אוקיי. עכשיו, בחדר הזה הוצאנו את כל האנשים שבפונץ או שיש עוד... הוצאת בכלל. הוצאנו את הראשון. הוצאנו אחד. יש פה תשעה פעילים. תקשיבו, אני לא יודע אם החרקים עדיין קיימים, אבל יש לי רעיון איך להיפטר מהם, אבל קודם כל צריך להוציא את כולם. אוקיי. סבבה? אז תשב רגע אחד כאן בפינה, ואנחנו ננסה להוציא עוד אנשים. האם אתם מוצאים את כולם בכוח? כן. כאילו, האם אנחנו מוצאים דרך אחרת לפתוח את זה, ערן? קודם אנחנו מנסים את הדרך האחרת, ואז... האמת, אם אני מטיל על הפוד אידנטיפיי, הוא מסביר לי איך לפתוח אותו גם, לא? לא. לא? אתה גם תקבל ממנו תחושות של אינצ'אנטמנט ושדה פסיוני לא מבוטל. אוקיי, אבל אידנטיפיי אמור... אם זה קסום? הוא לא יודע אם זה קסום. לא, אתה מקבל אינצ'אנטמנט, זה קסום. אוקיי, אז זה אמור להסביר איך משתמשים בפוד הזה. זה מייצר אפקט. שיר תנסה לעשות דיספל על אחד מהפודים הסגורים, עם האור הירוק. גלגל את הצ'ק? 20? לא קורה כלום. טוב, בכוח. ואז היא מנסה לפתוח את זה, פשוט רגיל. מה שהיא עשתה לו דיספל, אולי היא תקנה מנגנת. אוקיי, אז עם הפעלה מתונה של אלימות אתם באמת מוציאים משם, סך הכל של 9 אנשים. חלקם יחסית מהר, חלקם יחסית בקושי, חלקם מתעוררים, פחות או כשאתם מיד מתחילים לחתוך את הטנטקלס, חלק לוקח קצת יותר זמן כמוהו. יוצאים משם סך הכל שני שילד וורבס, אחת מון אלף, אחת לייטפוט הפלינג, מישהו ש... עוד 4 בן אדם והטיפלינג שכבר יש לכם. אוקיי. אז אחרי שאנחנו מוציאים אותם, הם כולם בהכרה? אחרי מונטאז' של כמה דקות, יש קבוצה קטנה של יושבים שם, כולם מכוסים במין עוז דוחה כזה, הוא אפילו מריח רע, חוץ מזה שהוא דביק. אבל... זה לוקח זמן, כי זה... אוקיי. יש לך את הזמן. אבל כולם כזה, כולם כזה... אבל... כולם ככה מסתכלים מסביב, כאילו... הם לא מבינים מה קרה כרגע, הם לא מבינים איך הם פה, מה הקשר בכלל לחוויה שהייתה להם לפני דקה, וכל הנורא מבולבלים. אוקיי, אז אני שם את כולם ככה שאני רואה אותם, נגיד באחד מהפינות של החדר, ואני אומר להם, אוקיי, תראו, אתם ככל לא נראה נחטפתם על ידי מצליפי מוחות, והפודים האלה הם לפי מה שאנחנו מבינים, האמצעים שלהם לייצר עוד מיינפלרס. עכשיו, יכול להיות שאתם עדיין נגועים עם הפרסייטס שהם מנסים לשים, אז אני עכשיו מבצע תיאור על כולכם, אל תדאגו, זה לא הולך לחוב, ופשוט תישארו רגועים. ואני אטיל ספיריט גארדיאנס, ואני אעבור ככה, אני אעבור, אחכה לאדם כמה זמן, ואז אעבור הלאה ואחכה עוד ככה ש... אם יש יצורים בתוכם שאנחנו לא רואים אותם, הנשקים יהרגו אותם. ספיריט גארדיאנס יכול לעשות את זה? לא, אני חושב שלא, כי יהיה להם פול קאבר מהספיריט גארדיאנס. כן, בדיוק. דאם. אוקיי. I don't think that will work. אין לך, יש את הקסם הזה של... קיור דזיז. דזיז, או רמה שנייה שזה לסר רסטוריישן, אולי זה. יכולות של 10 רסטוריישן יעזור. אני כן אגיד לך שבתור קלריק אתה בטח יודע שלסטר רסטוריישן זה סוג של רמה אחת מעל טיפול רפואי בסיסי, משהו שכנראה
שנכנס לנו למוח והתיישב שם כבר כמה זמן, כנראה לסר הסטוריישן לא יעזור. שחר, אם אתה שוקל לעשות ניתוח מוח פתוח על האנשים האלה, אל תשכח שיש לך רביביפיי במקרה הגרוע ביותר. אני מניח שזה נעשה טלפתית. כן, כן, זה קשר טלפת. אוקיי, אז מה אנחנו נחזיר איתם? אם אנחנו נחזיר אותם, אנחנו מסתכנים בזה. אז אנחנו אפשר להביא אותם לבלק סטאפ ושהם ינסו לעצור משהו. או שאפשר לבקש מהגיטים לבדוק אם יש להם טפיל פסיוני במוח או לא. הם בטח יכולים לזהות דברים כאלה, אם לא הם, אז אולי הפלמפים. אוקיי, איך אנחנו מוצאים את כולם מפה? בשלב הזה, אחד מהם, שנראה שהוא למרות שמכוסה באיכסה לבוש קצת יותר טוב, והוא ניגש אליכם ואומר, שלום, אני סלפון, אני קת'רה, אתם בטח יודעים טוב מאוד מי אני. אני רק מנסה להבין למה אני פה, כשלפני רגע הייתי באחוזה שלי. מי אתם לכל הרוחות? איפה המקום הזה? אני דורש שתחזיר אותי מיד הביתה. אני די בטוח שהסברתי לכם מה קרה לפני כמה דקות. מה שהסברת לא היה מובן. אוקיי. רגנר, אתה רוצה להסביר? שור, אתם נמצאים... באיזה קומה אנחנו כבר? 17? לא, 17, כן. אנחנו נמצאים בקומה 17 במבוך האשף המטורף. התאים שהוצאנו אתכם מהם הם תאים של מצליפי מוח שהם יצורים מרושעים. אתם יכולים לראות את הגופות שלהם כאן, כאן וכאן. Here, everywhere! יש בהמשך המסדרון עוד, אם אתם מאחורי הדלת, אם אתם ממש רוצים, יש גם מפלצת ענקית שמסתובבת. והם ככל הנראה ניסו להפוך אתכם אליהם. רגע. אני לפני פחות מדקה הייתי באחוזה שלי. הדברים האלו... אתה צריך היום השביעי לפליים רול, כאילו, מי לא יודע את זה? חטפו אותם היום. חטפו אותך היום? מעניין. חטוף טרי. רגע. עכשיו הערב. איך הדברים האלו... לא, עכשיו עדיין צהריים מוקדמים. אני משקר, אבל לא משנה. איך הדבר הזה... מה? רגע, יכול להיות שעד עכשיו היית בסוג של חלום של אשליה של המציאות שם? לא, זה האמיתי. הכל קרה לי כמו שקרה. אוקיי, בואו איתנו, אנחנו לוקחים אתכם לגיס. הם ידעו אולי מה לעשות. שנייה, אתם לא רוצים לראות אם יש פה עוד חטופים? מפלצות ממישור אחר, זה בסדר. קודם כל אנחנו מצילים את האנשים האלה שכבר הצלחנו, ולוקחים אותם למקום בטוח. אחר כך נמשיך. כן, אז איך אנחנו חוזרים חזרה לימי מצולות? אוקיי, קודם כל בואו איתנו. תקשיבו, חבר'ה, אנחנו כבר יש לנו מישהו, אנחנו מתחילים להסתובב עם 11 איש. לא, אלה 10 אנשים נוספים. אנחנו... זה בסדר. איך תגידו על היכולת שלכם לשרוד במקום עוין? שהצבא של פורס גריי לא רוצה להיכנס אליו. ההפלינג חברים את היד, אני רק טבחית, אני זאת אומרת, לא חושב שיצאתי כל החיים שלי עם מי מצולות? האם יש פה הרפתקן חובב? השני הגמדים ככה צועדים צעד קדימה וכזה בחזה מובלט כזה של ביטחון. אנחנו לא בדיוק הרפתקנים, אבל ככה מחווה לכיוון רגנר ואבריל כזה. גם עדים יודעים להסתדר עם מה שצריך. שיר פשוט פותחת את הבור וזורקת עליהם random looted weapons. קחו את זה ואת זה. רגע, דרך אגב, גם כמובן שאנחנו צריכים להציג את אבריל שלנו. אז רגנר, אני מניח שאתה רוצה להציג אותה. שור, זוהי אבריל... אתה מתחת להר. כן, אני... באתי להציג את השם... איפה שהמשפחה שלה פה? אבריל, משפחת מלארקינג, המלכה מתחת להר. מנתץ את השדים. כן, כן, מנתץ את השדים, השלשלאות, האויבים, מה שאתם לא רוצים. זרוק את הפטישים. אז ככה מסתכלים... ולוחמת אמיצה מעין כמוה. מסתכלים לך אחד על השני? באמת, מלארקינג. הם לא נכחדו לפני על השנה. לא? טוב,
מסתבר שלא. אז הוא ככה, הגמד מושיט לרגע את היד לכיוון הראש שלו, ואז הוא נזכר שאין לו עליו כלום, אז כזה, אז הוא פשוט אומר, אם היה לי קובי, הייתם מוריד אותו בפנייך, אבל זה המצב. מתחשב במצב, אני מניח שזה די בסדר. אני הוא רגנר, היועץ של המלכה, ומגיע משבט באטל הומר, הכהן של מורדין. כן, כן, זה הכל טוב ופה, אבל איך אנחנו יוצאים מכאן? אמרתם קומה 17? בואו איתי, ואנחנו מתחילים להוביל אותם לגיס. איך אתה פותח את הדלת שחר? אתה רוצה לבדוק אם הדלת השנייה פתוחה? תראה איך אני פותח עם היד. ניתן נעולה. נעולה, היא נעולה. הדלת השנייה גם נעולה, אירן? כן, לשניהם יש את המנעולים האלו. אז מחר נוכל לצאת. ואתם שומעים, אתם מתחילים לשמוע בחוץ מין כזה טום, טום, טום בכיוון, בכיוון הזה פה. רגע, בכיוון השני אנחנו מתחילים לשמוע את זה? זה קול עמום אבל כבד. מאיזה כיוון? מהדלת הצפונית. מכיוון הדלת הצפונית. נראה לכם זה הגיפים או תולעת, חברים? נראה לי זו התולעת, לא? כמה רועש זה? מאוד. זה נשמע כמו משהו גדול וכבד מתחבט במשהו. כן. מישהו יודע לזהות פה אייל ברזל או תולעים ענקיות ולהבדיל ביניהם? אפשר מסתכלת על שני הגמדים? כן, ככה אייל ברזל מול תולעת ענקית, אני לא חושב שיש הבדל גדול. לא, ברש, ברש, האם אתה מצליח לזהות אם זה תולעת ענקית או אייל ברזל? הוא נצמד לדלת ויקשיב. אני אתן לו גיידנס. אוקיי. אתה נותן את ברכתו של מורדין שם. שמורדין יפתח את אוזניך. אז הוא שם ככה את האוזן על הדלת, הוא מקשיב לרגע ארוך. זה נשמע מאוד לך, אז אני הייתי אומר אותו לאט. אוקיי. כמה יצורים אפשר לדחוף לבור? ואפשר להכניס גמד או... בת מחצית לתוך התיק שלך, אברוס? לא. לא. אתם רוצים 11 אנשים לשים בפנים? שהיא רוצה לדעת כמה סיבובים היא צריכה לעשות. הבור הוא בעיקרון 6 פיט קוטר, 10 פיט לעומק. אני חושב שכולם יכולים להיכנס, אבל זה יהיה ממש צפוף. זאת אומרת, קשה לנשום צפוף. אוקיי, אז שיר מצביע להציל, הבחור שממש לאחוזה. אני לא במישור הזה, אני עובד איזושהי בלק סטאפ זמנית, אתה לא הולך להתלונן עכשיו, ואברוס, אתה יכול לפתוח את הבור? כן, אני אפתח את הבור. תדחסו בבקשה. והוא גם מלא בכל הפסולת שלכם. זה כזה... ואל תגנבו דברים שם, יש שם גם רעלים וחומרים מסוכנים, אז אני ממליצה לו לגעת בדברים. כן, זאת אומרת, כולם אתכם מסתכלים פנימה, חומרים מסוכנים? כן. ואל תפתחו את השק עם מלא מלח, ואל תסתכלו מה יש בפנים. איך נדע אם זה מלא מלח? אל תיגעו פשוט, אל תיגעו בכלום, פשוט תשכבו ותקוו שהכל יהיה בסדר. כן, אז הגמדים כזה מתיישבים על הסף כזה, אוקיי, הייתי הופ, ונופלים למטה, אבני אדם יורדים בזהירות. לפחות האחרון זה האציל המפונפן הזה שמסתכל עליכם. אתם לא באמת רציניים שאני אכנס. למטה. יש לך שתי אפשרויות, או להתמודד עם הייצור, או להיכנס לבור לחצי דקה. אני סופר. ספור חצי דקה. הוא כזה, אתה רואה אותו כזה מסתכל למטה על כל האנשים שכבר מצטופפים ועל כל הציוד שלכם שנמצא במקום אטום לכל כך הרבה זמן. כזה, אלוהים אדירים. ונכנסנו. אז אתם תחכו לי פה רגע? את משגרת מישהו מאיתנו יחד איתך, לא? אתם צריכים? כי אני פשוט הולכת לקחת אותם ולחזור. למה? את פשוט הולכת להביא אותם לגיף, אנחנו מנה רוצים לצאת מפה, אז... אוקיי, עד. סבבה, יאללה. מי יחס לבור? מי יחס בחוץ? אבריל כי היא מלכה, אברוס כי הוא קוסם, רגנר כי הוא כהן, מי נשאר איתי? אני אשאר איתך כי אני לא עתיק. סבבה, אז...
אז אתם רואים שהציל הזה כזה מנסה להתדחף הצידה ולא לגעת באף אחד, זה כתוב מאוד קשה, כמו יכול להיות שעוד שני גרמדים יחסים פנימה. לאן אתם מכוונים? שיר חוזרת לבסיס של הגיפים. זה לא התכוונתי. אנחנו יודעים כבר את הדרך מערב. אנחנו אמורים לדעת את המיקום הספציפי של זה, זה אמור להיות בפור ופור, ולכן ערן יוותר לנו. כן, אתם יכולים לכוון פחות או יותר די בקלות פה על הכניסה. כן. פוף. אז כן, אתם מופיעים פה, ופשוט פולטים 11 איש החוצה? כן. לא, אני מחכה 31 שניות. כאילו, אני לא מבין למה הוא מתלונן, הוא בחברתה של מלכה שם. נכון, ואם אני יכולה להיכנס לבור בשביל לעבור מקום למקום, גם הוא יכול. הקשר הטלפתי לא עובר מישורים, אני לא טועה. לא, הוא לא עובר. אז אבריל וריינר נמצאים ו... רגע, זה שובר את זה או שזה נשאר? לא, לא, זה פשוט לא פועל כשמישורים אחרים, אחרי זה זה יחזור, אין שום בעיה. אוקיי. כן, מבחינת כמה קל להטיל לזה, לא נריב על זה. אז אבריל וריינר בשיחה משלהם. ואז אברוס פותח את זה ויאללה, צאו חבר'ה. אנחנו נצרכים עוד אוכל? תנו לבדוק רגע כמה יש לנו בבור. אשר פשוט מוציאה פט דף מהכיס שלה. כמה אוכל יש לנו בבור? יש לנו מספיק לכולם ל8 ימים, אנחנו נסתדר. וואה. כן, אז כולם יוצאים החוצה ואתם רואים את הגיסים ששומרים שם כזה וואו וואו וואו, מה זה? זה ככה, אתם לא מבינים אותם, אבל זה כזה... טנקס שיר, כן, שירת, היי, אנחנו זקוקים ליכולתכם ביכולות פסיוניות כדי לנסות לזהות הפילים במוחות של נחטפים. הוא פשוט שולף את החרב מכוון לכיוון הבן אדם שהכי קרוב אליו. אין לך שודים בסרם אוף אובייס? תבדקו אותם, אל תהרגו אותם. ושיר, סבבה? אז כן, הוא פחות או ישרוק שריקה חזקה, כמה גיטים יצאו החוצה, הוא יסביר להם בגיטית מה קורה. וגם אתם רואים שקצת קשה להם לקלוט את זה, אבל... את מסבירה ומפצירה בהם. שיר לוחשת באוזן של אחד מהם, אתה יודע, עדיף לעשות את הבדיקה הזו בחדר סגור, כך שבמקרה הצורך ואי אפשר להציל אותם, שלא ידעו. היא לוחשת לאחד מהם באוזן. לאחד השומרים? לאחד מהגיפים שידעו, שיבינו. כאילו, אני מניח שלא רואים שם את לשיר או את יוונקר? זהו, שאחרי רגע אני חושב לשיר תגיע וכזה... שיר תלחש את זה באוזן של השיר. אז... אז היא סוג של תחייך כזה... אה, ניצולים! טוב, נראה מה אפשר לעשות. אני אשמח מאוד אם תוכלי לבצע את הבדיקה. יש לך אבל חדר סגור כדי שזה לא יפריע לפרטיות שלהם. ושיר מקווה שלשיר מבינה אותה לחלוטין. כן, אז עקרונית כן, יש לנו את החדר החולים שלנו. יופי, יאללה, אז היא מצביעה להציל, יאללה, לך ראשון להיבדק. אז היא סוג של אומרת להם בגיסית, ברוכים הבאים, אם רק תלכו אחרי השומר הנחמד. וזה משהו שרק שיר מבינה, והיא כזה מנסה להכווין אותם. אני מניח שאחרי קצת פרודינג הם כולם ייכנסו פנימה. כאילו זה או זה או להיות במוח סופר מסוכן. בגדול שירה מבקשת תבדקו אותם, ואם אי אפשר להציל אותם תהרגו אותם בשקט, זה היה מה שהיא מנסה להעבירה. אוקיי. לא, שלא, כאילו היא לא רוצה פאניקה, היא מנסה, היא לוחשת לה גם באוזן אם נראה שלשיר לא מבינה אותה. כן. אוקיי.
אוקיי, כמה יוצאים אלינו חזרה? אה, אתם מחכים שזה יקרה. זה לוקח כמה שעות. לוקח כמה שעות, אנחנו בסדר מחכות כמה שעות, נכון? כן, יש לי מלא ללמוד. בשק של המלח יש את הראש חסר המוח של הגיף הענקי. ערן? כן. תגיד, יש לי עדיין את... יש לי... התפנה לי היכולת של ה-Divine Intervention, עברו שבע ימים מאז הפעם האחרונה? איפה ספרתי את זה? זה בלוח שנה שמת, לא? כן, אני חושב ש... יש לי את זה פה. כן, עוד לא. אם אתה רוצה לדעת תאריך מדויק, אתה אמור לדעת את זה, זה בעשירי. עוד שלושה ימים. עוד שלושה ימים. אגב, שיר לא מעבירה לכם את העניין של ה-Dispose them quietly. היא לא, היא חושבת שרגנר אדם טוב מדי בשביל שישמע את זה. שור, יש לך מזל. אם אתם רוצים אני אגלגל דיספשן. לא, אין טעם, רק אם נשאל אותך על זה. סבבה. זהו, אלא אם כן רגנר נשאר, אני חושב אולי היחידי אם הוא נסה באמת להקשיב, אולי הוא ישמע מה השיר לעכשיו. אנחנו שם ביחד איתם? לא חיכינו ש... איפה אתם רוצים להיות? מה אתם רוצים לעשות? איפה אתם רוצים לעשות? חשבתי ששיר רגע השתגרה עם אבא ראש לבד. לא, אתם גם, לא, אתם באתם איתנו. אתה רוצה להישאר בחדר הנעול שם לבד? אני מניח שאז במהלך הבדיקות... רגע, אנחנו נשארים... אפשר לחכות לבדיקות אם אתה רוצה. מה שתגידו. אנחנו לא חייבים לחכות לבדיקות, אבל... אתה רוצה לבדוק אם יש חדרים נוספים? לא, השאלה היא פשוט, במידה וכן יש להם את הדבר הזה. ערן, אם יש להם את הדבר הזה, האם אני מכיר איזשהו לחש או משהו שיכול to undo it? לא הבנתי. האם אני מכיר לחש או יכולת שיכולה להוציא מהם את הנגיף הזה? אני חושב שאני צריך לבדוק את זה. כנראה באיזה ספר ממהדורה סופר ישנה על גיפים מדברים על גיפים. הדבר היחיד שאני כרגע... עוד לא שיחקתי בלדורגי 3. הדבר היחיד שאני יכול לחשוב עליו זה פשוט Divine Intervention. איך? אבל כאני... כאילו, כרימוב קרס אין... כאילו... האמת שאני לא יודע אם יש בכלל לחש שנקרא רימוב קרס. יש אתה מדבר, אתה... אבל אני לא בטוח אם זה נחשב קרס. גלגלי? למה? כן, ארקנה או רליג'ן, מי שרוצה. ארקנה או רליג'ן, אני גלגל רליג'ן. נייס. 21. אוקיי, רליג'ן 21. אז אתה יודע, דבר שם כבר, אברוס פילד יו אין, שהיצורים האלה פשוט נכנסים, מתפלים על המוח, די אוכלים אותו מבפנים ומשנים את היצור תוך כדי שהם עושים את זה, והדרך להיפטר מזה היא תכלס רק אם עוצרים את זה לפני שהתהליך באמת מתחיל, שהתהליך השינוי באמת מתחיל, ואפשר לעשות רק על ידי להרוג את הטפיל עצמו. זה בעייתי, כי הוא נמצא בתוך המוח. עכשיו, עם רליג'ן 21 בתור כהן, אתה יודע שאם נשמיד את הטפיל החלוטין, like really go nuclear on it, זאת אומרת למחוץ את הראש או לשרוף אותו, אז רזורקשן או טרו רזורקשן יעבדו. אוקיי, אבל חוץ מהדבר הזה? כנראה ניתוח מוח פתוח וריביפיי מספיק מהיר יספיק, לא? זהו, שבשביל... שאם... זה בעייתי, כי אתה די גורם נזק לחלקים בגוף, וזה רביפיי לא מחזיר. רביפיי לא יכול להחזיר מחלקים, אבל הוא כן ירפא. אבל זה כבר נזק, זה כבר significant injury. זה תלוי כמה הדקירה לתוך המוח מדויקת. זהו, בגישה הזאת, אולי אברוס יכול לעזור עם זה, זה שאם באמת מנסים לפגוע בטפיל ישירות ופוגעים במוח תוך כדי, אז רביפיי והיל ורסטוריישן יכולים להחזיר את הבן אדם לאיך שהוא היה קודם. אוקיי, בוא נשאל אתכם רגע את זה.
איזה לחשי התקפה אתם מכירים שלא צריך לראות את האויב ויכול להיות לו פול קאבר? אה, סליחה, עוד משהו? אם אתה מדבר על דיווי אינטרוונשן, אז כנראה שהדבר היחידי שבאמת יכול לעזור גם בשלב הזה, ובמיוחד רק אחרי שהתהליך מתחיל, זה וויש או דיווי אינטרוונשן. טוב, מצב קשוח. אני לא חושבת שיש דרך להציל אותם. כמה זמן, אוקיי, כמה זמן, האם אני יכול לדעת לפי הגלגול שלי כמה זמן התהליך הזה אמור לקרות עד שהוא מסתיים? אני לא חושב שיש לכם מידע על זה. זאת אומרת, אמרו לנו שזה כמה שבועות. כן, כמה שבועות? מי אמר זה? כן. הגיפים. אז תרשי לי לתקן את זה, אז הם יגידו שזה שבוע עד מספר שבועות נוטה לכיוון הפחות. אוקיי. טוב, יש משהו שאני אוכל אולי לעשות, וזה די התקווה היחידה שלהם, אבל אם באמת יש להם את זה, אני אוכל להתפלל כל יום, בתקווה שהאל ישמע את תפילתי, וירפא אותם. אנחנו מבינים שאנחנו נתעסק עם 8 אילתיד או 9 אילתיד אם הם... אבל הם לא... אבל הם לא כולם... התהליך שלא כולם התחיל באותו זמן, אז... הם נראים לכם כרגע במצב טוב, זאת אומרת אם יש להם טפיל במוח הוא שם, או לפחות הוא קם לתחייה שם פחות מיום. אוקיי, סבבה, אבל אז הם יהיו באחות אותו יום או יום אחרי, זה לא מאוד עוזר לנו כי קשה לנו עם שתי, עם שלושה אליטידים. אוקיי, בואו נגיד דבר כזה, כי אני באמת רוצה כן לנסות להציל אותם במידת האפשר. אני מבין, אוקיי. עוד שלושה ימים, צו ההרחקה שלי מהאל יתבטל, ואז יהיו לי עוד כמה ימים לנסות שוב ליצור קשר איתו, לפני ש... אתה מציע שנהרוג את כולם ונבקש ממנו להחיות אותם ללא התפיל? או. האמת אני דווקא חשבתי על לתת להם לחיות במשך התהליך ורק אם... אתה מבין שאתה רוצה להסתובב עם עם 10 אנשים במבוך הזה? אני לא רוצה להסתובב איתם. לא, אני רוצה להשאיר אותם כאן. הרבה יותר פשוט... אז הם לא הסכימו שהם יישארו פה. רגע, הרבה יותר פשוט לשמור גופות בטוחות מאנשים בטוחים. אני... ואתה יכול להטיל להם את הלחש של הקוסמים של הכהנים שלכם שמשאיר גופות טריות. איך קוראים לזה? אני לא מכירה. הכהנים באצטדיון השתמשו בזה בשביל לתצוגות. לתצוגות השתמשו בזה הרבה פעמים. לא, איך קראו לזה? במיוחד שלדוגמה פעם אחת ראיתי מדגים על... ריפוז, נכון? משהו ריפוז? ג'נטל ריפוז. ראיתי פעם מדגים על גופה של... איך קראו? של נמר ענקי, נשק חדש. הם השאירו אותה ככה טריה לכל התצוגה. אוקיי, אז... אנחנו נסתובב עם 11 גופות. אנחנו עושים שמתעצם ויש לנו עוד 9 אנשים. אני לא חושב שזה פרקטי להסתובב איתם, אני מצטער ואין לנו דרך לעלות למעלה. לא נסתובב עם גופות, נזרוק אותם לתוך בור ונסגור את החלק למעלה פשוט. כן, אנחנו נעשה את זה. להרוג אותם ולסגור את בור? לא, לא נסגור את בור. אנחנו נעשה את זה מספר לא מוגבל של ימים. עד שאני אצליח לצורך כסרים. נערוג אותם ונזרוק אותם לתוך חדרון קטן שאפשר לסגור כך שאף אחד לא יגיע לגופות. טוב, אני... חבר'ה, אין לנו דרך הרבה. אני לא חושב שנשאר לנו לצערי משהו לעשות. ולקוות שהכל יהיה בסדר. אנחנו נעשות את זה גם. כן, אנחנו צריכים להאמין כרגע באלים. אין לנו משהו אחר שאנחנו יכולים לעשות. פיירבול. עכשיו השאלה כמה החזרו חיים וכמה לא, אוקיי, ערן, אני אשאל אותך עוד שאלה מעניינת. פלנר אליי, אם אתה מזמן פלנר אליי, האם יש אחד מהם שיוכל לעזור להם? אני לא יודע, מה אתה חושב? אני חושב שאמור להיות מלאך ש... כנראה יש כזה, אבל אין לו סטאט בלוק כי הוא לא מלאך לוחמני.
אני חושב שהיה מעניין, בטוח יש מלאכים וכאלה שיודעים לרפות, שיודעים זה, אני רואה איזה אחד מה... יודעים להתמודד עם דברים כאלה. אני רואה אחד מה... אני רואה אחד מהסלסטיאנס שמשרתים איזה... ישירות איזה אל של הילינג או רסטוריישן. יש סיכוי טוב שזה יעבוד? אתה יודע שזה יעלה לך הרבה. בשביל שירות כזה. בסדר, אפשר לומר לאציל שיש שירות שיעזור לו, אבל זה גם יעזור כל האחרים ושהוא חייב לשלם את זה. אפשר לנסות, בוא נראה כמה כסף יש לו, כי אני לא יודע כמה יש לנו. ערן, אם אנחנו נעביר את זה זריז, האם אפשר לנסות לשכנע אותו שיש לנו טיפול מציל חיים, שיעלה לו הרבה מאוד זהב, לראות כמה זהב הוא יכול לשלם? שיר את הדודה הזה. אתם רוצים שאני אלך לדון על זה מהר? כן, קחי את אברוסי, יעזור לך, הוא די משכנע, ואני אתן לך את ברכתו של האל. מי ייתן שלשונך תעזור לשחרר את ארנקו של האציל? אוקיי, כל הדיון הזה... כן, תמשיך. שיר פשוט אחרי הערכה אומרת תודה לך, בועטת לרגנר בין הרגליים ומתחילה לתת. והשריון שמכסה גם בין הרגליים שלה. בסדר, זה מסר. זה העניין, זה המסר. מסר חשוב. בכל מקרה, ערן, רגע, יש לנו כמה שעות שנגיד אנחנו יכולים להגיד שלמדנו ועשינו זה, כי אנחנו כמעט הבדיקות הסתיימו. אני אגיד, זה מה שאני רוצה להגיד זה שכל הדיון הזה על איך אפשר, מה אפשר לעשות להם, זה לקח בערך 20 דקות. אז אתם רוצים לקחת כמה שעות ואז לבדוק מה קורה, או שאתם רוצים ללכת עכשיו לבדוק מה קורה? בוא נלך עכשיו מהר, אברוס. שור, נלך לבדוק מה קורה. אוקיי. קדימה, יאללה, רגע. ועל הדרך נדבר אולי עם האציל. רגנר, בהצלחה עם המחקר שלך על האוטומטון. יאללה, בוא רגנר, בוא אברוס, בוא נלך. אני חושבת שעדיף שלא כולם ייכנסו, לא ניצור להם בלגן, שלא ילחצו. אוקיי. אז כשנכנסים פנימה, אתם רואים באמת שהגית העמידו את כולם בשורה על הקיר בחדר ההוא. אני לא פשוט נכניס אתכם, זה יותר קל. בדרך שיר לוחשת לאוזניים של אברוס כדי שאחרים לא ישמעו. הגיפים די מתכננים, הגיפים די מתכננים להיפטר מכל מי שמתקדם מדי במצב, רק שתדע. נשמע פעולה הגיונית. אז הם די העמידו אותם על הקיר הצפוני ליד הדלת הצפון הערבית, איפה שלא נכנסתם. וכרגע אתם רואים שם שמונה מהם, כולל האציל. רק מישהו אחד נכנס פנימה. וכן, מה אתם רוצים לעשות? שיר מסמנת כזה להציל, בוא רגע, הייתי רוצה לשאול אותך משהו. הוא ניגש בזהירות. כן, אז תקשיב. ממה שהבנתי ממך, אתה אציל, בעל החוצה, בעל משאבים, נכון? כן, כן, ואני מוכן לשלם לכם כדי שתחזיר אותי הביתה, כמה זה הולך לעלות לי? אוקיי, העניין הוא שזה לא להחזיר אותך הביתה, זה האם תישאר בחיים. לא בגללנו, בגלל הטפיל שיש לך במוח. איזה טפיל? אתה זוכר שדיברנו לך על ליפידים, מצליפי מוח? כן. אוקיי, הם מכניסים טפילים לראשים של מי שהם חוטפים כדי להפוך אותם לליפידים. ברגע שאת אומרת את המשפט הזה... הוא אומר את זה בשקט, לרונים שלו. הפנים שלו נפתחות בבעתה. והוא פשוט תופס לך בחולצה ודי צורח, הוא לא לוחש כזה. את חייבת לעשות משהו, תעזרי לנו עם זה, אני לא יכול למות ככה. תירגע, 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 אנחנו לא נעשה לך כלום, אל תדאג, הגיפים פה נחמדים, הם לא ייגעו בך. אנחנו רואים גיט אחד מאחורה כזה. היא כזה מסבלת לו עם היד מאחורי הגב של האציל, שתף פעולה רגע. כן, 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 שנייה, היא מסדרת לו, אוקיי. אז העניין הוא... שאין לנו באמת את המשאבים להצליח להפעיל טיפול במידה והמצב שלך ושל האחרים מתקדם מדי, אבל יש לנו את היכולת לעשות את זה, אנחנו רק צריכים את היכולת לספק תשלום. כמה משאבים שלך יכולים להיות? כי אתה יודע, אנחנו צריכים עזרה של סלסטיה לטפל בזה. אני רוצה שאבריל תגלגל היסטוריה. יש לנו כהן ברמה גבוהה. הבעיה היא ש... ואנחנו רוצים בעצם לקרוא לכוחות השמיים לעזור לך ולהציל אותך. הבעיה היא שזה יקר.
ביתרון. ושזה לא רק אתה. שזה לא רק אתה. זה אפשר או לכולם פה או רק לאחד, הם מלאכים, הם יראו את זה בעין לא יפה אם זה יטופל רק אחד. 21. הוא הציג את עצמו בתור סלפורן אמקסרה. ואבריל יודעת שאמקסרה הם אחד משפחות האצילים העשירות ביותר ברוטרדים. אוקיי, אז אני אומרת בקשר המחשבתי, לא חסרים לו כסף והשפעה על הבחור הזה. אז הוא, ברגע שיר אומרת לו לרגע, והוא כזה עדיין עם עיניים בוהקות, אבל הוא מנסה לדבר יותר חלש, יש לי כסף, אני אשלם מה שצריך, רק תחזירו אותי הביתה, בריא, וכל מה שצריך, כן. אוקיי, בסדר, זה נפלא. אז סלח, אז תחכה פה, אני שנייה... ואיך לעשות את הדיבורים, את הסידורים, אברוס תודיע בבקשה לרגנר שיש את המשאבים במידת הצורך. ושיר לוקחת את לשיר הצידה. שיר לוקחת לשיר הצידה ומבקשת ממנה לספר לה, אבל רק לה, לא לאחרים, מי נגוע ומי לא, ושיש להם דרך להיפטר מהטפיל, ושהם רוצים להשתמש בה. אז תתחיל לתחקר אותך, רגע. איך להיפטר מהטפיל? חשבתי כמה שאני יודעת, זה בלתי אפשרי בלי להרוג את ה... זה, ואני מזכיר רק ששיר לוקח, מוליכה את לשיר כזה רחוק מהאחרים בזמן שדבר. רגע, איך הורגים את הטפיל? כמה שהבנתי, או ש... זאת אומרת... אני חושב שאפילו גל פסיוני חזק לא תמיד להוריד את הדבר הזה, רק להרוג אותם את ההוסט. כן, העניין הוא ש... האם חשבת פעם על האפשרות של... לזמן אחד מההיי סלסטיאל למישור הזה ולבקש ממנו עזרה ולשלם לו? היא, הכנפיים שלה צונחות והיא כזה נתן לך את המבט של... את צוחקת עליי, זה באמת? לזמן סלסטיאל? תקשיבי, אני שמעתי סיפורים... אני אישית משרתת אחת מהגוץ, אני יודעת שהם יכולים לעשות דברים... לא הגיוניים, לא אפשריים, או להחזיר אף לחיים ועם כל הגוף שהיה לו לפני. אוקיי, אז אני יודעת שיש כהנים, אני יודעת מה זה הדבר הזה, ואני מבינה שאת אומרת, כנראה גם החבר שלכם פה, אבל לא כולנו יש קשר ישיר לישות אלוהית. זהו, לנו יש. אהה. לנו יש קשרים למעלה. יש לנו את המספר הישיר. לא, את רואה אותך חושבת, מה אני יכולה להשיג עם זה? אבל מהר איך לוותר לזה. 888 מורדים. 888 מורדים, כן. את יודעת, יש פתגם, את תמיד לפחות 5 יצורים תבונתיים מאל כלשהו. מיש חבר, מכיר חבר, מכיר חבר, מכיר חבר. כנראה שזה לא פתגם נפוץ איפה שאני מסתובבת. זה הרבה יותר נפוץ שאת נמצאת במישור ששם יש אלה ששולטת בו פיזית. אוקיי, אני אבוא ואני אגיד לך מה החופים שלנו אומרים. בסדר גמור, אז לא צריך כבר להיפטר מהם בשקט. אנחנו נראה, דרך אגב, התולעת הענקית עדיין שם בבסיס שלהם, פשוט חיסלנו את הבוס ואת העוזרים שלו. אז אנחנו ניתן לה קצת זמן. עכשיו, אם באמת חיסלתם את כל האליטידים, אז לא יהיה לה... לא יהיה מי שיאכיל אותה, לא יהיה לה מה שלטפל עליו, היא עוד תצא משם תוך כמה ימים, עוד תקווה. אוקיי. בהצלחה בעבודה על השיר, אני שמחה מאוד על העסקים, היא אומרת את זה בכל בקומון שה... זה ישמעו, ואני מקווה שהבדיקות ייגמרו במהרה. כן, זה קצת קשה למצוא את הדבר הזה, אבל כאן מסתכלת שעתיים שלוש. תודה. סיום. אוקיי. אוקיי, אז יש לנו פתרון. אז אלא אם כן אתם רוצים לעשות משהו מיוחד, אתם יכולים לשרוף 3 שעות על משהו? אני אשרוף 3 שעות ואסיים לי... רגנר, רוצה שאני שוב אעזור לך לחקור את זה שלך? שור, למרות שאין לזה שום השפעה מכנית once or ever. אין שום יתרון מכני. ואני מטיל על עצמי enhance ability
כן. אוקיי, אז הגלגול הראשון ביתרון, ו... זה לא רק הראשון. זה על כל השנה זה גלגול. נכון, הגלגול הראשון זה ביתרון. טוב, ויאללה, בוא נזרוק. ואני מזכיר לך, ה-DC הוא 19. ביתרון. אתה יכול להשתמש בעוד ספל סלוטס. רגע, יש לי יתרון. היתרון לא עזר לי. אז אני אטיל עוד פעם מנסביליטי. ואני אנסה שוב. רגע, איך אומרים לו ביתרון? אני לא זוכר. מה ה-DC אמרת? 19. רגע, עצור. ערן, אפשר להביא לו על הגלגול הזה את ה... איך את ה-1D4 של ה... שהעברת לנו להוסיף לגלגול לבחירתנו? You know what? What the hell? יאי! Oh, thank you! אז בדיוק הצלחתי. כי זה 18 פלוס 1 היא 4. 18 פלוס 1. Thank you. כן. אוקיי. אז הייתם מבזבז את כל הספלסות שלי. אז אתם רואים את רגנר במשך שעתיים כזה, מפרק את הדבר הזה, הוא על איזושהי חתיכת בד בהירה, הוא פשוט מפרק את זה לאיזה 100 חלקים, ולקראת סוף השעה השנייה הוא פשוט מרכיב את הכל חזרה לפחות איך שזה היה קודם, ומרים את הדבר הזה, וזה נראה כמו את אחד הצרעות שראיתם, רק בדגם מיניאטורי, וזה לוקח את הגביש הקטן והזוהר, משחיל את זה פנימה, והדבר הזה... אוריקה! נייס! תודה לך מורדין. מגניב. זה היה מה שחסר לי, נכון? היה חסר רק אחד. יפ. אקסלנט. אוקיי, אחר כך דבר איתי ותגיד לי איך זה משפיע מכנית ואם אני יכול להתחיל לבנות עם זה דברים. או מה השלב הבא. אוקיי, אני מעדכן לך איזה שתכלס סיימת את המטלה הנוכחית. זאת אומרת שבמנוחה הארוכה הבאה אתה עולה דרגה. סוויט! ואנחנו יכולים לדבר אחר כך על איך אתה רוצה ליישם את זה במקומות אחרים. יאללה, מגניב. אלא, דיברתי, אני גם דיברתי עם זאתי, אז בנוחה הבאה גם אני עולה או שזה... לא, יש משהו חשוב שאתה עוד צריך להסיק. אוקיי. אוקיי, מגניב. אז עברנו שעתיים, הגיט בינתיים בדקו אותם. כן. ומה הממצאים? בסוף שלוש שעות עוד גיס שלא ראיתם קודם מוציא את הראש שלו מהחדר ההוא פולט כמה דברים בגיטית אחד השומרים יורד למטה לחדר של המפקדות וחוזר עם לשיר שמתייעצת עם המרפא לכמה דקות ואז היא חוזרת ללחם וכזה בפרצוף חמור סבר אין לאף אחד אין תפיל מעולה, ואנחנו תכננו כבר להציל אותם. איפה מצאתם אותם? תפסנו אותם בזמן. בתאים, ואני מתאר לה איך התאים נראו ואיפה הם נמצאים. אז חשבת על זה רגע. איליסיד סייפודס? אני... הם לא משתמשים בזה. את אומרת שזה לא קשור אליהם? או שזה טפיל לאוכל, או שזה פשוט... מחסן לאוכל מה שאתם מתארים לא נשמע כמו איפה שמחזיקים בדרך כלל אנשים שאמורים להיות לטפילים בדרך כלל זה נשמע הרבה יותר מורכב מבדרך כלל אז אולי זה באמת מחסן? חשבתי, זאת אומרת, המחשבה הראשונה שלי זה שאולי הם משתמשים בהם כדי לשאוב את האנרגיה המנטלית שלהם אבל זה די ניחוש בדרך כלל כשתופסים מישהו בשביל להחזיק את הפיל די קשרים אותו בכלוב פשוט, פרסים את הטפיל וזהו. אוקיי. אנחנו עדיין יכולים לשחוק ממנו מלא זהב, ואנחנו אנשים טובים, אז לא נעשה את זה. טובים. טוב, אוקיי. זה טוב לשמוע, מעולה. מה השעה עכשיו ביום? כמעט שלוש, צהריים מאוחרים. טוב, אז לונג רסט. אני מבין שאתה מאוד נלהב לעשות לונג רסט, ואני לא יודע למה. או לונג רסט, או ללכת חזרה לקולוני to loot everything, לשאר הקומה, או לרדת לקומה 18, זה מה שאני יכול עכשיו. או לחזור חזרה הביתה. אני צוחק. האמת, גם ככה אמרנו שחייבים לסיים מוקדם, אז כי אחרת אבריל לא תספיק לסיים את הספר. או. באמת, כאילו אבריל, כמה שעות יש לך?
אני חושבת שיש לי איזה 18. זהו, עכשיו, אני קצת יצא לרגע למטה, במחשבה על זה שאברי הולכת לצאת, אחרי הולכת לחזור הביתה, זה יכול... יש לי דרך להוציא אותה, אבל זה יכול לבוא גם פשוט מההחלטה שלה של... אנחנו מתעסקים יותר מדי דברים שלא קשורים למה שאני מנסה לעשות, ולכן אני הולכת לעשות את זה. תודה רבה על כל העזרה. הנה הספר, כדי שתוכלו להועיל ממנו מישהו אחר. אוקיי, אז זו השאלה, האם אבריל אומרת את זה? או שהיא אומרת משהו באמת? אני לא אתן לאבריל להשאיר חפצים שהם חלק מהמהות שלה, כמו הכתר. אבל אתה מטטה אין בעיה אם היא רוצה, אם היא אומרת, כל מה שלא יהיה לה חשוב ושימושי לאן שהיא הולכת. אתה מטטה, הספר, לא יודע. אבריל, את מביאה לי את המטטה? זה כל כך נדיב. גאה לך כזה, עוזרי הנאמן, תמכת בי כל הזמן הזה. רגע, אני לא הולך איתה? חשבתי שאתה מטרה שלך זה לשמור אליה. תודה לך. אני די בטוח ש... טוב. אני די בטוח שהמטרה שלה בסופו של דבר היא שאני אמשיך כאן כדי לתאר את המקום שעדיין יהיה מקום. כן, אבל... שתוכל לזוז שתיים יותר מהר, זה חשוב. אני מעריך את זה, אני מאחל לך, אני מבין, אני מאחל לך דרך צלחה, תשמרי על עצמך. ותישארי בטוחה. תודה. רגנר מחבק אותך. אם זה אפשרי. הוא בא, הוא יותר יכול, הוא בא כאילו, ואז הוא כזה עוצר כזה ו... כזה סייד הג צפיחה על השכם כזה. כן. פשוט, כן, תופך לך ככה, ומנהן. אני לא אכזב אותך כאן. יש עוד משהו שאת חושבת שאולי תרצי להשאיר להם? יש לי כל מיני חפצים, אבל חלק מהם דורשים attunement, ולא נראה לי שיש לכם פנויים, אבל... כן, וגם דברים שהם... שימושיים לחלובן תמי. Stone of Good Luck, Shield Plus 1, Clock of Protection. Stone of Good Luck נראה לי יכול לעזור לך בתור מנהיגה. אבל אני רואה שיש דברים שאת לא משתמשת בהם. הדוורבן סטרואר זה משהו שהוא דורש אטיונמנט? כן, תשמרי את זה. וגם הכלי נשק העיקריים שלה היא לא תיתן לכם. זהו. כן, חשבתי על זה. יפ. אין לי צורך בזה, בכל מקרה. אוקיי. Armor of Psychic Resistance, אבל... לא, יש לה דברים שלא משתמשת בהם, אז היא יכולה לתת לכם או לשמור אותם. שור. גם Armor אתם לא צריכים. נופ. תביא דברים שאת לא משתמשת, אנחנו תמיד נמצא לזה איזשהו שימוש. הוא פשוט שאת רוצה למכור את זה. אני רואה שהקלוק הפרוטקשן לא בשימוש, והשילפוס אחד לא בשימוש. זה נכון, אבל אנחנו צריכים הרבה כסף, חבר'ה, אנחנו לא עשירים. זה נכון. מדבר, אבל אדם... גם אברי תצטרך. נכון. טוב, אז אם אפשר שפזיף שאתם רוצים, אז עם השאר היא תעזוב. אתם רוצים שנצא לפני השטח עכשיו, או מאוחר יותר, או מה? השאלה איך אנחנו יוצאים לפני השטח. זה בעצם מהות השאלה הכי גדולה. זאת גם שאלה טובה, כן. אתה מבין? הבעיה שלי היא לא שזה, הבעיה שלי איך אנחנו יוצאים חזרה. אוקיי, אתם יודעים שהשער הזה מוביל לקומה 15? איזה שער? השער פה. אנחנו לא יודעים לפתוח אותו. אתם יודעים איך לפתוח אותו, פשוט לא יודעים... אין לך את המפתח. כן, אין לי את המפתח. אתם יודעים שהשער למטה מוביל לקומה 19? בקריסטל דנג'ן אין באמת משהו. אז נראה לי שבכל מקרה יצטרכו לעבור דרך האובסטקל קורס. למה אתה מושתק? זה מסביר הרבה דברים. הבעיה היא לא אובסטקל קורס, הבעיה היא הגובלינים בגדול. זו הבעיה שלנו, אנחנו לא רוצים לעשות שם עוד מסקר. לא נראה לי שנשאר הרבה. כן, אנחנו לא רוצים לעשות שם עוד מסקר, אז זה למה נראה לי אנחנו לא רוצים לחזור ברגל. ודרך אגב, מבחינת מה שאבריל הגיע איתה, זה היה Cloak of Protection, זה היה החרב שלה, והיה Armor of Psychic Resistance. כאילו, המגן היה שלנו פה. הפלוס אחד, שיל, אם אני זוכר נכון. שיל פלוס אחד?
כן, אבל כל אחד שומע את החפצים ש... כן, לא, אז אני אומר, אז הארמור והקלוק והחרב שלה זה כאילו זה הגיע איתה, זה שלה במקור, זה מהבית, לא חושב שהגיוני שתיתן אותה. כן, אבל אני חושב על זה בתור, היא עכשיו הולכת לעשות דברים אחרים, אז מה היא בכל מקרה לא משתמשת בו, ולא הולכת להשתמש בו. מוס הקלוק אוף פרוטקשן, פלוס אחד ל-AC ולסייבינג פרוס ולהצלות נחמד, אבל היא אף פעם לא תעדיף את זה על החפצים האחרים כי הוא אטיוננט. עוד מעט לאברוס משתחרר אטיוננט, אני אשתמש את ה-Bracer of Defense. כך דווקא נראה לי ש-Bracer of Defense זה משהו שמאוד יועיל לאבריל. אני יכולה רק שלושה חפצים עם אטיוננט, יש לי חמישה. לא, אני רוצה את ה-Bracer of Defense, זה מה שעוזר לי. כן, העניין הוא שמבחינתי, מבחינת איך שהעולם בנוי, אבריל היא עדיין דמות קיימת, אז אין שום בעיה שהיא תיתן לכם דברים שהיא לא הולכת להשתמש בהם, אבל ה-Bracer of Defense דורש... לא, לא דורש אטונמנט. כן. דורש. דורש, דורש. אני לא רואה... אוקיי, requires אטונמנט. ואין לך מקום לזה כרגע. יופ. אז זה טכנית לא בשימוש. כן. אוקיי, זה טכנית לא בשימוש. אז הברייסרס קיבלתם? הברייסרס שלי. קיבלנו אותם חזרה. תודה. מתי לקחת? אוקיי. מתי לקחת אותם? When did you? כשישנת. When? How? אני לא ישן. שיט. When do we, when you were knocked out, unconscious for some reason. ישנת. You snooze, you lose. זה ידוע. זה מסביר. אוקיי. גם הסטון אוף גוד לק, what you meant, זה טכנית לא משתמשת בו? כן. נראה לי גם הקלוק אוף פרוטקשן. כן, גם הקלוק. אוקיי. אין לך מה לעשות איתם? חוץ מלמכור אותם? אנחנו נראה, אולי נמצא מישהו אחר שיוצא את זה. אנחנו אף פעם לא יודעים, כמו פוד פה שמצאנו כחבר צוות, אולי נמצא מישהו אחר שיצטרך את זה. אתה אף פעם לא יודע מתי תפגוש סוואד בדרך. אני גם אזכיר לכם שאתם יודעים שבקומה 14 ישר לקומה 12. ומשם זה די smooth sailing, אבל אתם כן צריכו לעבור דרך האופסטיקל קורס ודרך הרקטור ידוע. האופסטיקל קורס זה לא קשה, אבל זה לא הבעיה, אנחנו יודעים את הדרך באופסטיקל קורס. פתחנו את זה. הבעיה היא רק הגובלי, הופ גובלינים. בסדר, בוא נלך דרך ההופ גובלינים, כבר אין לנו ברירה. בסדר. אין. יאללה, אז אנחנו הולכים דרך ההופ גובלינים. אנחנו סיים היום בקרוב, כן? כן, זהו, אני חושב שרק רציתי לדעת את החלטה לאן אתם הולכים. כן. למעלה... לאן שהרוח תוביל אותנו, אירן? אנחנו נעשה את זה אבל רק מחר, נראה לי, לא? נעשה את זה רק מחר? או היום? אתם יכולים להתחיל ללכת. נראה לי עדיף מחר. נראה לי אני מעדיף מחר. היום בוא נשב ללמוד. נשב ללמוד. זה long rest? כן. וואו! אוקיי, כמה שעות יש לנו? לפני הלונג רסט, 7. אוקיי, אז אני ב-32. ואני אגיד את זה עכשיו, שתהיה מוכן, כל פעם שאנחנו נעבור בשער, נעבור ב-3 לפחות, אני אדבר עם... אני אזמן את זאתי. כן, יש לי... יש לי... כמה דברים שאת צריכה... שעוד רלוונטי אליה. אוקיי. אז אפשר באמת לסיים עכשיו, להגיד שניצלתם את השעות מנוחה שלכם ו... מדלגים למחרת. כן. ו...
אנחנו נדבר על הנתיב הנכון לעשות דרך להפסיק הקוסט. אני לא חושב שצריך יותר מדי בעיה. זה פשוט יהיה משעשע. שוב? רגע, מה? הדרך הנכון לעשות את האופטיקל קורס? אני די בטוח שאפשר למצוא דרך יחסית בטוחה דרך האופטיקל קורס? אחרי שכבר עברתם אותו? קפצו שוב לחור. כן, זה כאילו להגיע לזה, להשתגר חזרה להתחלה ולהמשיך. אוקיי. אנחנו יודעים את המעבר, זה מאוד קצת. אז אנחנו יכולים לדבר על זה, על הצעדים שלכם תוך כדי, ואפשר לעשות את זה קצת בטקסט עד השבוע הבא. רק נסמן שרגנר אכן השלים את המטרה שלו. כן, אז רגנר עולה דרגה. רגנר בדרגה 12. יס. רציתי... זהו, אז עכשיו רגנר צריך להחליט מה הדבר הבא שהוא עושה. מה הדבר שמעניין אותו. אוקיי, אני אדבר איתך על זה, אבל בגדול אמרתי לך, יש לבנות עוד דברים, מתכות שונות, שיטות חישול. אוקיי, תחליט, תגיד לי מה מעניין אותך. השאלה אם יש עוד משהו שרציתי להגיד לך את בעליית דרגה. לא, אני רק אזכיר לך שיש לך עדיין המון ספל ג'מס. כן, אנחנו צריכים לך, כשנחזור לעיר אני רוצה להחליף אותם במשהו אחר, אבל עד שנגיע לעיר. אוקיי, אז זהו, תעשו לונג רסט, כל מה שצריך לחזור שיחזור, וסיימנו להיום, ואני אכלו צריך להביא. וואו! יאי! מעולה! רק שתדע רן, גם למרות שלא היה לנו את הפאונדרי, זה היה מעולה. כן, זה היה קצת יותר איטי והיה קצת יותר קשה, אבל כן. בסוף זה פועל. יאללה. כן, התקדרנו. התקדמנו לאן שאני צריכים להתקדם. לילה טוב. יאללה, לילה טוב. אני נהניתי, לילה טוב. לילה טוב. ביי ביי. ביי ביי.